הנה אנחנו בעוד פודקאסט של משה פבריקנט, בואו נתחיל. קודם כל ניר, תודה רבה שאתה בתוכנית. תודה שהזמנת אותי, שמח להיות פה. קודם כל אמרתי לך גם שעברתי על הספר שלך, ממש שמעתי אותו בדרך לפה, כן? כל היום שלי היה סביב זה, עשיתי את שיעור נהיגה שלי, התאמנתי במכון ושמעתי את הספר הזה. איך נהייתי כזה סיפור ישראלי? גם בכללי תוכלו למצוא את כל הדברים שקשורים לספר הזה למטה בתיאור, גם את הסושיאלים שקשורים לניר פה. אני ממש עברתי מהתהליך שלך שסיפרת על כל העניין הזה שהיית בקטיף, קטיף הרימונים, כל העסק המשפחתי. מנגו. המנגו, וואי, מה יש לי? אוקיי, מנגו, אבא שלך, שהיה בעצם בצבא, והיה לו קריירה שם. נכון. או יותר נכון, לא קריירה, הוא היה חקלאי, אבל היה לו איזה עשרות ימי מילואים בשנה. נכון, נכון מאוד. היה קצין לוחם, היה מפקד פלוגה, ובעצם המילואים היו מאוד נוכחים בחיים שלי כילד. אני ממש זוכר את זה. ולאט לאט אתה כזה מספר את הסיפור שלך, שאני חושב שסיפרת אותו די יפה, כי הרי הקונספציה שאנשים שנגיד סתם הם ציונים, איך שתופסים אותם, כן, זה אנשים שנלחמים למען המולדת, שיהרגו את האויב, שיעשו את כל הדברים האלה, ובכוונה מההתחלה סיפרת את זה ככה שאתה, כל הדברים האלה, כן, אבל אתה שונה, וזה בסדר, כלומר, זה הסיפור שסיפרת בתחילת הסיפור שלך, נכון? ומה שניסית להעביר. כן, תראה, אני בעצם, אני כותב את זה בספר, אני עצרתי במה שאולי נקודת אמצע החיים שלי, אם אדם ממוצע חי 80 שנה בערך, אז בגיל 40 עצרתי וניסיתי להתבונן על, על 40 השנים שלי, ואיך בעצם כמו שנקרא הספר, איך נהייתי כזה, ואני חושב שהזהות שלי, השורשים שלה, כמו אני חושב המון ישראלים, אולי כל ישראלי, בעצם מתחילה בילדות, במה אנחנו ומה אני בעצם ספגתי מהסביבה שלי, בוודאי מההורים שלי, בהקשר של הצבא, וכמובן שמעל הכל, וגם את זה אני כותב בספר, מרחפת או השואה, כלומר הטראומה שלנו כעם, סבתא שלי ניצולת אושוויץ, סבא שלי ניצול שואה גם הוא, ובעצם בספר אני מנסה לעשות את החיבור בין סבא וסבתא שלי, בין ההורים שלי ואני והאחים שלי, שהוא בהקשר הצבאי. אבל דיברת על הרבה מאוד מהטראומות שהיו לך בשירות. דיברת על אותו פלסטיני שעל סוס. דיברת על הפלישה לבית. דיברת על הירי אל עבר אותו חבר, והיה לו חבר גם בן 17, והחבר שהוא נהרג. אני אשמח שתדבר על אותם אירועים, כי הם הרי עיצבו את דרך המחשבה שלך, כפי שמתואר בספר. אז תראה, אז אני באמת בספר נוגע בחוויות משמעותיות מהשירות הצבאי שלי. הייתי, התגייסתי לגולני, לגדוד 12, הייתי לוחם, הייתי מפקד, לאחר מכן פיקדתי על, הייתי מפקד מחלקה, ובעצם הרבה מאוד מהחוויות או מהאירועים שאני מתאר בספר, הם מהתקופה שהייתי מפקד מחלקה בגולני, וחלק גם בתור אחריכן סגן מפקד פלוגה במילואים. ובעצם אני מנסה להתבונן על, בספר על אירועים משמעותיים שהיו לי בשירות הצבאי בשטחים הכבושים, גם בגדה המערבית, מה שאנשים יכולים לקרוא לו יהודה ושומרון, וגם ברצועת עזה המאוד רלוונטית לימינו אנו. לצערנו. ואני בעצם נוגע שם במספר דברים, אני בעצם בספר מנסה דרך החוויות האישיות שלי לתת לקורא או לקוראת הזדמנות להבין מה זה אומר להיות לוחם בשטחים, מה זה אומר המילה, בוא נגיד גדולה, אולי לחלקם מוזרה, לחלקם אולי מילה קשה שנקראת כיבוש, כלומר, איך בעצם, מה זה אומר לשלוט שליטה צבאית על אוכלוסייה אזרחית, ומה אנחנו כבר עושים 56 שנים. ואני מתאר את הדבר הזה בספר, אני אתן דוגמה, בעצם לקוחה מתוך הספר, בעצם כשהייתי ממם בגולני, שנת 2000, ושתיים, היינו מוצבים בבסיס בעיירה שנקראת בקה שרקיה,
והגיע אליי המג"ד ואמר לי שבשבוע הבא אנחנו נתחיל לבצע מעצרים, לעצור בעצם חשודים בפעילויות טרור, או ממש טרוריסטים. ואני אומר לו, אדון מג"ד, בסדר גמור, אבל הבעיה היא שאנחנו לא מאומנים לדבר הזה, לא אני ולא החיילים שלי, בעיקר לא החיילים שלי. אז הוא ככה מוציא אותי מהמוצב, והוא כזה, אני לא אשכח את זה, הוא מצביע לי על הכפר, על בקע שקר, ואומר לי, תראה איזה מגרש משחקים יש לך. ואני מבין את הרמז שלו, ולמחרת אני בעצם יוצא מהמחלקה שלי, ואנחנו בצהרי היום, אני בוחר בית אקראי לחלוטין, ובעצם מבצע את תרגולת המעצר, שזה אומר לשלוח שתי חוליות לשתי פינות של הבית, ואז אני דופק על הדלת, ופותח לי את הדלת אב המשפחה, ואני מבקש ממנו מאוד בנימוס, אגב, לצאת מהבית, הוא וכל המשפחה שלו, והם יוצאים, אשתו, הוא אשתו ושלושת ילדיהם, אולי ארבעה, כבר 20 ומשהו שנה קשה לי לזכור את הכל, ובעצם החיילים שלי מכוונים עליהם את הנשקים, כי התפיסה הצבאית בשטחים אומרת שכל פלסטיני בעצם הוא חשוד עד אשר לא הוכח אחרת. אני נכנס אליהם הביתה, עולה לגג פתוח כזה, בקשר נותן הערות לחיילים שלי על איך הם מכוונים את הנשק, ואיך הם תופסים מחסה, ואז בעצם אני יוצא מהבית אחרי 10 דקות בערך, ואומר למשפחה, אתם יכולים לחזור חזרה לבית שלהם. ובעצם כשהסתכלתי על זה הרבה שנים אחרי זה, הבנתי, מה שאז לא הבנתי אגב, אני מודה ואני מכה על חטא בהקשר הזה, שהתאמנתי, עשיתי אימון על אוכלוסייה אזרחית. והדבר הזה קורה גם היום לצריך, לצהל מתאמנים בתוך כפרים פלסטינים. הצבא אגב מאשר את זה, זה לא איזשהו סוד. וזו רק דוגמה אחת מהשליטה בעצם האבסולוטית על החיים של הפלסטינים, ואני כמובן גם יוצא נגד זה, וגם חושב שנכון שכולם ידעו את הדבר הזה. כלומר, מי ששלח אותי, ומי ששולח את החיילים שנמצאים עכשיו בשטחים, אני חושב שהחובה שלו היא גם לדעת מה אנחנו עושים שם, ואיך זה נראה מהעיניים שלנו, של הלוחמים, שאני מגיל 18 ועד ממש עצם היום הזה, כשאני עולה על מדים, אני מסכן את חיי ומוכן לסכן את חיי לשם הגנת המדינה הזו. ובספר אני בעצם בא ושואל שאלה מהותית, שאחד גם עונה עליה כמובן, האם אנחנו באמת מסכנים את החיים בשביל הגנה על הבית, או בשביל מטרות אחרות, הגנה על המתנחלים, הגנה על תפיסות דתיות. והתשובה שלי מאוד ברורה, בהחלט אין קשר בין השיעה שלנו בשטחים לבין בעצם הגנה על המדינה. אני אומר את זה בצורה ברורה גם עכשיו, וגם כמובן בספר שלי. אני מבין ממה שקראתי לפחות, אולי זאת הפרשנות שלי, אתה מבין שזה דבר לא בסדר מוסרית לעשות, כי תדמיין שהיו עושים לך את זה בשטח שלך. היו מוציאים אותך מהבית שלך, אל מול המשפחה שלך. זה דבר קודם כל, אתה יודע, אני חושב מוזר, טראומטי. אתה גם נראה לי סיפרת את זה שהם, אתה יודע, הם היו בשוק טיפה כזה מהסיטואציה, כן? זה דבר שהוא מבחינתך לא בסדר מוסרית. א', חד משמעית, זה לא בסדר מוסרית, אבל אני חושב שההקשר הוא הרבה יותר רחב. אני בא ומדבר גם בספר בעצם, גם על הצד המוסרי וההומני של בעצם שליטה צבאית כל כך הרבה שנים על אוכלוסייה אזרחית, אבל אני בהחלט גם מדבר על הציר של הגנה וביטחון, הביטחון של מדינת ישראל. ואני בא ואומר שהתפיסה שאומרת שאנחנו צריכים להיות בשטחים, גם מבחינת שליטה צבאית וגם מבחינת נחלויות, כדי להגן על מדינת ישראל, תפיסה לא נכונה, תפיסה מוטעת. אגב, צריך להגיד שהרוב המכריע של גם הרמטכ"לים וגם ראשי השב"כ ב-20 השנים האחרונות, 30 השנים האחרונות, כשמסיימים את התפקיד, הם אומרים, אנחנו לא צריכים להיות שם לטובת הגנת מדינת ישראל, כלומר, לטובת ביטחונה של מדינת ישראל. אני בא ואומר משהו שאני יודע שהוא מאוד קשה לאנשים לשמוע אותו, ואני אומר אותו בצורה חד משמעית, כי זו האמת שלי וגם אגב של רבים אחרים. השהייה שלנו בשטחים
ועצם קיום ההתנחלויות פוגעות בביטחון מדינת ישראל, מסכנות לשווא את חיילי צה"ל, והדבר שהוא יקר מאוד מאוד, הכי יקר לליבי, זה חיילי צה"ל ומוות מיותר, ואני רוצה למנוע את המוות המיותר הזה, אני רוצה למנוע את המוות המיותר הזה גם מהצד הישראלי, וכן בהחלט גם מהצד הפלסטיני, ואני חושב שהדבר הזה הוא אפשרי. אז בואו נפרק את זה אולי, כי זה נושא חשוב, הרי יש את הכיבוש של 67, בסדר? ואז הגיעו אנשים בעצם מתנחלים, אנשים בעצם מישראל שנכנסו לאותם שטחים כבושים, בין אם זה ברצועת עזה ובין אם זה במה שמכונה הגדה המערבית, הוא יהודה ושומרון, איך שכל אחד מכנה את זה. ושמה קיימו התיישבויות, יש גם במזרח ירושלים גם, חשוב לציין, כן? 12 אם על אותו שכונות, שבהם גם נמצאים יהודים שמנסים כל הזמן לקנות בתים, זה ממה שאני זוכר, נכון? או שאני לא מדויק? נכון, צריך לגלל. צריך להגיד שבהקשר של מזרח ירושלים, מדינת ישראל סיפחה את ירושלים. יש בעייתיות גם במזרח ירושלים, אבל היא שונה, המצב הוא שונה מהמצב בגדה המערבית, שהם, ובטח שאותם לא מרצועת עזה. סיפחו, שאותם לא סיפחו, כן, חשוב לציין. נכון, ושם נכון. הם חיים על פי ABC, וגם יש את הצורה המוזרה הזאת, כלומר שהמתנחלים בעצם חיים בין אותם ישובים פלסטינים, ובסופו של דבר יש גם את הצבא שנמצא שם. פה אתה רואה את הבעיה, נכון? א', כן, אני רגע כן אגיד אבל משפט כדי לעשות שנייה סדר. אני מסביר את זה באמת, אני חושב בצורה יחסית בעיניי ברורה בספר, אבל פשוט עברת את זה ככה במשפט וחשוב רגע להגיד. בהסכמי אוסלו, בסדר, בעצם בתחילת שנות ה-90 שנעשו בין ישראל לבין מה שאחרי זה הוקמה להיות הרשות הפלסטינית, נקבע שהשטח בגדה המערבית מתחלק לשלושה חלקים. שטח A, שהוא שטח בשליטה פלסטינית מלאה, גם ביטחונית וגם אזרחית, אלה בעצם כל ריכוזי האוכלוסייה הגדולים של הפלסטינים, כלומר הערים הגדולות, מה שאנחנו מכירים, ג'נין, רמאללה, שכם, טול כרם, הערים הגדולות. שטח B הוא שטח שהוא בעצם בשליטה אזרחית, בסדר, מוניציפלית של הפלסטינים, אבל הוא בשליטה ביטחונית של ישראל, ושטח C הוא שטח שהוא בשליטה גם אזרחית וגם ביטחונית של ישראל, כלומר שטח C בעצם ההתנחלויות קיימות בשטח C. צריך להגיד משהו מאוד מאוד חשוב כשמדברים בהקשר הזה של שטחים A, B ו-C, כשמדברים בהקשר של הסכם אוסלו המפורסם, ההסכם הזה נחתם במקור לחמש שנים. הוא הסכם זמני שבסוף ההסכם הזה הייתה אמורה לקום, על פי שני הצדדים, מדינה פלסטינית לצד מדינת ישראל. בעצם אנחנו היום הרבה יותר מחמש שנים מאז חתימת ההסכם. ההסכם בצורה כזו או אחרת קיים, אבל הוא בטח לא קיים במלואו, כלומר לדוגמה, צה"ל נכנס מתי שהוא רוצה וכמה שהוא רוצה לשטחי A. כלומר, החלוקה הזאת ל-A, B ו-C היא כבר לא מאוד רלוונטית לימים האלה. ישראל כשנוח לה היא אומרת, בוא נדבר על הסכם אוסלו, כשלא נוח לה אז היא מתעלמת ממנו, אבל הנקודה החשובה בעיניי היא שההסכם הזה היה הסכם זמני, והוא לא היה אמור להיות פתרון הקבע. ואנחנו בעצם נמצאים 30 שנה אחרי, ו-30 שנה אחרי, זה פתרון שהוא בעצם כבר קבע, כלומר 30 שנים במזרח התיכון, זה כבר קבע, ולכן יש המון המון בעייתיות עם החלוקה הזו ועם ההסכם הזה. אבל אני חייב אולי לציין משהו, ופה אולי שווה שנעשה שיח, כן? היה בחוזה הזה, אם אני לא טועה, את העניין הזה שיקיר במדינה יהודית, במדינת ישראל, כן? אבל לא, בסופו של דבר לא הכירו במדינה הזאת. כלומר, עשו כן משחק מסוים, אבל לא באמת הכירו במדינה הזאת, כן? לא, אני לא מסכים עם האמירה הזאת, הרשות הפלסטינית, ברגע שנחתם הסכם אוסלו, ואגב, עד היום, מכירה במדינת ישראל, אבו מאזן לפני כמה שנים יש לו התבטאות מאוד מאוד מפורסמת, הוא הרי במקור מצפת והוא הצהיר שהוא הוא כבר לא ישוב לצפת והחלום שלו זה לא לשוב לצפת, ויש והנהגה הפלסטינית בעצם של הרשות הפלסטינית, בסדר, צריך בטח בימים האלה לעשות הפרדה ברורה בין החמאס לבין הרשות הפלסטינית, אני מניח שעוד נגיע לזה, בהחלט מכירה במדינת ישראל, אבל רוצה להקים מדינה לצד מדינת ישראל. אז פה אני מעלה את הסוגיה הזאת, אני עכשיו גם שם את זה על המסך, יש את אש"ף הרי, כן? אנחנו מדברים על הארגון לשחרור פלסטין, ופה אני שואל את השאלה הזאת, כן, מבחינה לוגית,
אני, אתה יודע, עוד פעם, קטונתי, אני באמת רוצה ללמוד וחושב שהשיח הזה הוא סופר מקדם, כן? לא משנה איך תסתכל על זה. אני אומר, ניר, אוקיי, אם לאותה תנועה יש את כל דגל ישראל, מהים עד לנהר, כן? והם רוצים, בסופו של דבר, אני מניח, לחזור לשם. אז זה או שזה יהיה בלעדינו, בלי כל היהודים במדינה הזאת, או אופציה של סיפוח, ולדעתי גם הם לא ירצו אותנו שם, אז איך אתה מסתכל על זה? כי אני אומר לעצמי, אם יש את התמונה של כל מדינת ישראל, הם רוצים את כולה, לא ככה? תראה, לא. שנייה, אז אני אעשה רגע סדר. האם יש קולות בעם הפלסטיני שאומרים, בטח שוב, חשומים את זה בימים האלו, לחזור למה שנקרא מהים עד הירדן? כן, יש קולות כאלה, ובוודאי שאני לא מתעלם מהם. אני בוודאי לא מסכים לקולות האלה, זה לא הפרטנרים שלי בצד הפלסטיני. הפרטנרים שלי בצד הפלסטיני הם פרטנרים שרוצים שלום לצד מדינת ישראל. אנחנו לא הולכים לשום מקום. יש מהים ועד הירדן בערך כ-15 מיליון בני אדם, חצי יהודים ומוסלמים, פחות או יותר, ואנחנו צריכים ללמוד לחיות פה. מי שחושב שאנחנו כעם יהודי לא נהיה פה, הוא חי בחלום שהוא חלום, גם חלום רע וגם חלום לא רלוונטי. אנחנו מדברים על בעצם לחלק את האדמה הזו בין העם הפלסטיני לעם היהודי, כשאני אומר, כמובן, אסור לשכוח את 2 מיליון הפלסטינים האזרחי מדינת ישראל שחיים בתוכנו, וכמובן הם חלק בלתי נפרד במדינת ישראל וחלק שווה לדבר הזה. ולכן, תראה, אתה גם תמצא קריאות גם בצד הישראלי, בעצם שמדינת ישראל תתפרס אפילו מעבר, מה שקרה, אלה. מעבר לעבר הירדן, למדינת ירדן, יש גם קריאות כאלה, בעיניי הקיצוניים בשני הצדדים הם לא אלה שצריכים לתת את הטון, אלא דווקא המתונים, והמתונים בשני הצדדים מדברים על פתרון מדיני, שמדבר על שתי מדינות. אנחנו ממש ניגע בזה, אני יודע שלאנשים פה יש את הטריגר ונוגע לעניין הזה עכשיו לדבר על זה, אבל אני בכל מקרה רוצה לעבור על זה בסדר, כן? אתה גם דיברת על אותם משיחים שהם בעייתיים, כן? עכשיו אמרת ששתי הקצוות של שתי הדדות, כלומר אם זה חמאס עכשיו שעשה את הפיגועים, ובין אם זה גם מה שאתה קורא להם, האנשים שיושבים בממשלה, בין אם זה, לא יודע אם בשמות, כן? אבל סמוטריץ', בן גביר, כל האנשים האלה בעוצמה יהודית, או איך קוראים למפלגה שלהם כבר, אני לא, פוליטיקה לא קשור כבר. בן גביר, בעוצמה יהודית, כן. כן, אז אני אומר, אתה לא כל כך תופס מהם, ואם בכלל אתה רואה בהם כמקור הבעיה. אז אני אגיד, תראה, אני אדבר קודם כל על הצד שלנו. אנחנו, כמדינת ישראל, יש בעצם מיעוט, שהוא נכון, הוא מיעוט משיחי שמאמין בביאת המשיח, בגאולת הארץ, דרך גאולת האדמות שלה בגדה המערבית, והמיעוט הזה בעצם, לצערי, הוא מיעוט שמושך את כל המדינה למקום לא טוב כבר הרבה מאוד שנים. אנחנו רואים את זה בממשלה, אנחנו רואים מי השרים הבכירים בממשלה, אנחנו רואים איפה הם גרים, אנחנו מספיק שנראה איפה בן גביר, מי שנוסע היום בתואר השר לביטחון הלאומי, איפה גר סמוטריץ', סדר שר האוצר שלנו, אורית סטרוק, המון המון שרים נמצאים, גרים, חיים בשטחים הכבושים, בעד השליטה הצבאית על הפלסטינים, ואני בא וטוען שאותם אנשים לצערי הם מכתיבים את הטון לרוב, והרוב לא חושב כמוהם, הרוב רוצה לחיות בשלום, בביטחון, לצד הפלסטינים, וזה מה שאני בא ואומר. אני אישית לא יודע, זה מעניין, אני לא יודע אם כל כך להסכים עם זה, כי אתה אומר שזה דעת הרוב, כן? אני עכשיו נמצא במדינה הזאת, אתה יודע, אני נער צעיר, אני גם בא עם מחשבה מאוד פתוחה, אני חושב ש... ככל האפשר שווה למצוא מדיניות של שלום, אני מאוד בעד זה, כן? אבל יש מחיר לשלום כמו שיש מחיר למלחמה, ויש מחיר לכל דבר שאתה עושה, כן? ואני פשוט, אתה יודע, בעקבות הדבר הזה שקרה היום בשביעי באוקטובר, אני אומר לעצמי, קשה למצוא את הפרטנר הזה. כי כן אני רואה את התמונה הזאת, שאתה אומר, ניר, כן? יש אזרחים חפים מפשע. יש אנשים שנמצאים, בין אם זה נגיד סתם עכשיו בג'נין, ובין אם זה עכשיו
עזה, בסדר? כן? או אנשים שירדו בדרום, כן? שהם אנשים חפים מפשע, כן? שלא בחרו בחמאס. או אם הם בחרו בחמאס, הם לא ציפו שמה שחמאס יהיה, הוא יהיה, אוקיי? אני יכול להבין את זה. אבל עצם העובדה שמה שקרה קרה, והיו אזרחים שהלכו בשביעי באוקטובר, וכן עשו את הפיגועים האלה, וכן רצחו, וכן עשו את כל הדברים הנוראים האלה. לי קשה, אתה יודע, בתור בן אדם להגיד, אני יכול לסמוך על אותו בן אדם, לשבת איתו באותו מקום או לידו, ולהגיד, וואלה, לא יקרה לי כלום. אז כמו שנניח אני אשב איתך, אתה מבין? כלומר, זה שונה. אני רוצה לשים קו מאוד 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 ברור בין ארגון החמאס לבין העם הפלסטיני. ארגון החמאס הוא ארגון טרור רצחני, חלאות אדם שצריך להימחק מעל פני אדמה. אני אומר את זה כל הזמן, והדבר הזה צריך להיות ברור. אין לי שום שיח עם ארגון החמאס. אני לא רוצה שיח. הפתרון המדיני שאני מדבר עליו הוא לא עם ארגון חמאס. בסדר? ארגון חמאס הוא ארגון שצריך להילחם בו, ואני האחרון שרוצה מלחמה, אבל במקרה הזה אין לנו ברירה אלא להילחם בחמאס, והדבר הזה צריך להיות ברור ולאמר בצורה חד חד משמעית, ואני אומר אותו מעל כל במה אפשרית. אבל, ופה יש אבל ענק, בעם הפלסטיני, בסדר, חיים בגדה המערבית וברצועת עזה, בערך כ-5 מיליון בני אדם. ארגון חמאס לא מייצג את העם הפלסטיני. האם יש לו תמיכה לחמאס מסוימת בעם הפלסטיני? כן, אני לא מתעלם מהתמיכה המסוימת. האם הרוב הפלסטיני תומך בחמאס? התשובה היא חד משמעית, לא. אני טוען שלא, ושקרים אגב מראים גם שהוא לא, ולכן אני עושה את ההפרדה הזאת, חמאס לא מייצג את העם הפלסטיני, והדבר הזה חייב להיות בעיניי ברור. אוקיי, אז בוא נתעכב בזה, כלומר אנחנו מבינים שבגדה המערבית יושבת פתח, בסדר, אני מקבל את זה ומבין את זה, כן? הרשות הפלסטינית, הרשות הפלסטינית. אוקיי, הרשות הפלסטינית, בסדר, אבל בוא נגיד, אוקיי, בסדר, לא נתעכב על הסמנטיקות, אבל נגיד בעזה יושב... לא, זה לא עניין של סמנטיקה, אני אשאר רגע להבין, בסדר, הפתח, בסדר, הוא בעצם ארגון, נכון, נכון שהוא קיים בתוך הרשות הפלסטינית, אבל יש רשות פלסטינית שישראל מכירה בה, אגב, ישראל מנהלת את היחסים גם ביטחוניים, ויש שיתוף פעולה ביטחוני עם הרשות הפלסטינית, ישראל מעבירה כספים, ישראל גובה מיסים, בסדר, ומעבירה אותם לרשות הפלסטינית, צריך להבין את הדבר הזה, בסדר, זה לא שיש שם איזשהו ארגון ככה ארטילאי, לא, יש ישות היא כמעט ישות מדינית, או ישות מדינית אגב, שאפילו יש לה בחלק מהמדינות בעולם נציגויות, בסדר? ואחד, זה הרשות הפלסטינית. יש את ארגון הטרור, בסדר? הנורא והיום, שקוראים לו חמאס, שהוא שולט ברצועת עזה. אוקיי. אני אומר אבל, אתה אומר שרוב הציבור, בוא נתרכז ברצועת עזה, כי יהודה ושומרון זה שיח אחר מבחינתי, כי חמאס לא מוביל שם את השליטה, או לפחות לכאורה, בסדר? בוא נאמר דבר כזה. האזרחים עצמם, זה דיברתי עם הרבה מאוד אנשים ומזרחנים, אמרתי לעצמי, אוקיי, אם אתה חי במשטר דיקטטורי, כן? מ-2007 אפשר להגיד שחמאס שלט בדיקטטורה, כן? השלטון בחר ב-65%, משהו בסגנון הזה, את חמאס וסר, משם כל מה שקרה, קרה. אני אומר, אם אתה חי בדיכוי כל כך הרבה זמן, אם נוח לך בו, אז נוח לך בו, אתה לא תצא נגדו. כלומר, אם חמאס, סתם דוגמה, הוא ארגון טרור נוראי שעושה כל כך הרבה אימה לאזרחים שלו, למה שהאזרחים לא יצאו נגדו, במידה והם רואים את כל האי צדק הזה, ופשוט לא נוח להם לחיות עם זה? מה אתה חושב? האזרחים הפלסטינים ברצועת עזה נשלטים שליטה, אבסולוטית על ידי החמאס. מי שמחזיק בכוח, בנשק, זה החמאס. עכשיו, האם הייתי רוצה שנגיד לפני שנה, שנתיים, 5 שנים, 10 שנים, ייצאו 2 מיליון פלסטינים ברצועת עזה ויעיפו את החמאס? כן. אבל לעתים הציפייה הזו שלנו היא לא בעצם באה בהתממשיקות או בהלימה עם המציאות. בסדר, ואי אפשר להתעלם מזה שהחמאס שולט בכוח הזרוע ברצועת עזה. אנחנו חייבים להבין את הדבר הזה. אני אומר את זה לצערנו הרב, אתה יודע, בוא ניקח את מה שנקרא את אני יודע מה, האח הגדול של חמאס באיראן. האם אנחנו רוצים שהאוכלוסייה האיראנית תצא נגד השלטון האיראני? חד משמעית כן. אנחנו ראינו רק לא מזמן הפגנות שבעצם הסתיימו בהמון המון הרוגים,
מכיוון שהשלטון הוא זה שמחזיק בכוח. ולכן אני חושב שהציפייה הזאת שלנו היא ציפייה שמצד אחד אני יכול להבין אותה, מצד שני היא לפעמים קשה להתגשם לצערנו. על אף מה שאמרתי עכשיו, בסדר, אני עדיין מצפה מכל פלסטיני, מכל פלסטיני בגדה המערבית, בישראל, ברצועת עזה ובכל מקום בעולם, לגנות באופן חד משמעי את הטבח המזעזע שהיה בשביעי באוקטובר. אני חושב שכל בן אדם, בסדר, שיש בו מיליגרם של אנושיות, חייב לצאת נגד הטבח הזה, ובוודאי ובוודאי שלא לתמוך בטבח הזה. לי אין אף שיח עם אף אחד שתומך או שתמך בטבח המזעזע הזה. אני אומר את זה בצורה חד משמעית שלא משתמעת לשני פנים, וצריך רגע להגיד את הדבר הזה. הטבח בשביעי באוקטובר, בסדר, הוא נקודה מכוננת בעיניי ביחסים בין ישראל והפלסטינים ובין הפלסטינים לעולם, ובעצם הוא צריך לחלק גם את הפלסטינים וגם את העולם למי שתומך בטבח הזה לבין מי שמגנה ומתנגד לטבח הזה. חד משמעית, ולי אין אף שיח ואני לא שותף של אף אחד שתומך, בסדר, או אפילו אף אחד שלא מגנה. אבל אתה מבין, יש פה ניואנס בעייתי, כי נגיד נמצא בן אדם בשם בסם יוסף, ורציתי להגיד הערה מסוימת לפני כן, אבל בסדר, אני אזרום ממה שאתה אמרת. יש בן אדם כמו בסם יוסף, שנמצא בארצות הברית, הוא ערבי בעצם, שתומך, אפשרי להגיד, בפלסטין, וזה בסדר, אוקיי? אבל מה שהוא אמר, נגיד סתם בריאיון שעשה עם פירס מורגן, שהוא עיתונאי בריטי, הוא אמר, אני יכול להבין בעצם, זה בדיוק כמו מה שאתה אמרת בערך, שהדברים האלו לא באו בוואקום כלשהו. כלומר, ההתנהגות לא, הזאת... לא מה שאני אמרתי. זה לא מה שאני אז, אמרתי. אז אני אשמח שתתקן את זה, כי הטוויט... זה לא מה שאני אמרתי. אוקיי, אז שנייה, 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 אני אתקן, כי אני רוצה, עוד פעם, אני רוצה פשוט להתעסק עם זה, כן? בעצם מה שכתבתי הוא דבר כזה, אני לא אקריא את הכל כישוב, כי זה באמת ארוך, אבל חשוב לי כן את הקונטקסט, כי באמת התעוררה שערה סביב הדבר הזה. כתבתי ככה, שתקתי מאז שגויסתי למילואים, עסקתי במילוי תפקידי כקצין לוחם, כולל בעוטף עזה, ואני כותב פה שהתמונה היא משם, בעצם יש תמונה שלי בעצם מעוטף עזה. אחרי יותר מחודש של שתיקת מלחמה, אני שובר את השתיקה. שום דבר לא יכול להצדיק את הטבח שחמאס ביצע. חמאס הוא ארגון טרור רצחני שחייב להימחק מעל פני האדמה. מחבלי החמאס ותומכיהם הם חלאות אדם מפלצות. אני תומך במלחמה נגד החמאס. הפסקה הבאה אני כותב, הטבח הזה לא קרה בוואקום. קדמו לטבח 56 שנים של שליטה צבאית על העם הפלסטיני בגדה המערבית ו-15 שנים של מצור הדוק על רצועת עזה. אסור לנו להתעלם מכך. הטבח הנורא מחייב אותנו לא רק להילחם בחמאס, אלא גם להביט על עצמנו כחברה וכמדינה. אני ממשיך פה שהטבח מסמן קריסה של 3 מהתפיסות המרכזיות ששתות בחברה הישראלית. אוקיי, אז בתגובה יוסף חדד בא ודיבר, או יותר נכון עשה טוויט, כן? ודיבר על הדברים שלך, ואותו דבר גם צופית גרנט. אז מה אני באמת ניסית להעביר? עוד רבים אחרים, כן. אני חס וחלילה אומר את זה עוד פעם, לא מצדיק שום דבר, כלום. בסדר, מעולם גם לא הצדקתי טרור, ותמיד כל ההתבטאויות שלי היו שאני נגד אלימות ונגד טרור. בטח ובטח נגד הטבח המזעזע, הבלתי אנושי, באמת ברמות שמאז הנאצים לא חווינו ולא ראינו. ואני בא ואומר שאנחנו חייבים להסתכל גם על העבר, גם על ההווה וגם על העתיד. בסדר? ובעצם אי אפשר להתעלם ממה שיש פה ב-56 שנים האחרונות. רצועת עזה נשלטת ב-15 שנה האחרונות על ידי חמאס, אבל היא גם נמצאת תחת מצור מתמשך. אני טוען שאנחנו כמדינה לא עשינו כלום, בוודאי לא עשינו מספיק, כדי להגיע להסדר מדיני עם הפלסטינים, כדי למנוע בעצם את המלחמה. זה לא אומר שאנחנו רצינו את הטבח הזה, זה לא אומר שאנחנו בעד הדבר הזה, זה לא אומר שאנחנו יכולים להבין איפה זה הגיע, ממש, ממש, ממש לא. אבל אני מנסה להסתכל על הסיטואציה בצורה רחבה, ואני מנסה גם לראות איפה אני, בסדר, כמדינה יכולתי לעשות דברים יותר נכון, ויותר חשוב, איפה אני כמדינה, בסדר,
נכון שעשה דברים נכונים בהמשך, ואני חושב שאם אנחנו רוצים לחיות כאן, בסדר, בשקט ובשלום ובשלווה, ואני חושב שזה אפשרי, אנחנו צריכים למצוא פתרון מדיני עם הפלסטינים, לא עם החמאס, אלא עם הפלסטינים, וזה הדבר בעצם שבאתי לומר. אני חייב רגע להגיד בהקשר הזה, שלצד המלחמה, שבאמת היא בעיניי מלחמת אין ברירה ברצועת עזה, באותו הזמן שחיילים נלחמים ומחרפים את נפשם ולצערי גם מתים כל יום, באותו הזמן בגדה המערבית מתנחלים קיצוניים משתוללים, פוגעים באלימות קשה בפלסטינים חפים מפשע, הורגים חלקם, ובעצם גם יוצרים עוד חזית ביטחונית, שזה דבר רע מאוד, גם מבהירים את השטח, ובעצם מאלצים את ישראל לעוד חזית, לעוד התמודדות, ואני לא מנתק בין הדברים, אותם אנשים רוצים להישאר ברצועת עזה, רוצים להקים את גוש קטיף מחדש, אני כחייל יחסית צעיר בן 19, הייתי בגוש קטיף יותר מחודש, התקופה אני חושב הכי אלימה שחוויתי, אני גם כותב את זה בספר, חוויתי בחיי, הייתה בגוש קטיף, 10,000 אנשים חיו בעצם במקום מבודד, בלי שום היגיון. אני מאוד שמח שיצאנו משם, והקריאות האלה שעכשיו אומרות, בוא נחזור לגוש קטיף, עם קריאות הזויות שאני יוצא נגדם. אנחנו צריכים למצוא פתרון מדיני, וזה בעצם מה שיביא לנו את השקט ואת הביטחון, לנו, קודם כל לנו כמדינה וכאזרחים. אתה רוצה בסופו של דבר, וזה מה שניסיתי גם להגיד בטענה הזאת, ומשם אנחנו נזרום לשיח מאוד זורם, אתה מחפש ניר, שלום, ופחות שפיכות דמים. ככה אני מבין? בגדול. חד משמעית, אני גם חושב, אגב, שזה הרוב המכריע של הישראלים ושל הפלסטינים, זה מה שהם מחפשים וזה מה שהם רוצים. הבעיה שלנו, של כל בני אדם שחיים פה, מהירדן ועד הים, שהמנהיגים שלנו הם גם לא מנהיגים, והם גם קיצוניים, והם לוקחים אותנו למקום של מלחמה ושל שפיכות דמים. ואני חושב שמתוך נקודת השבר שאנחנו נמצאים בה כרגע, שבאמת השבר, נקודת השבר הכי גדולה שלנו כמדינה, אנחנו צריך לצמוח מהדבר הזה, והצמיחה חייבת להיות גם החלפה של המנהיגים שלנו, וגם חתירה על הסכם מדיני. אני רוצה רגע, מה שנקרא, לעשות גם כן פה איזשהו זום אאוט, בסדר, ולהסתכל על מי שהיו האויבים הכי גדולים שלנו מאז קום המדינה, וזה המצרים, שבאמת עמדו עלינו לכלותנו, חתמנו את המסכם שלום, ובעצם יש גם שלום שהוא שלום טוב לשתי המדינות, הגבול עם מצרים הוא גבול שקט, גבול של שלום, ואני חושב שהדבר הזה יכול להיות גם בגבולות שלנו עם הפלסטינים, דרך אגב, כמובן המצרים, וגם, לא נתתי את הדוגמה, כמובן גם הירדנים שהם היו, אולי פחות האויב המאיים עלינו, אבל הם גם תקופה ארוכה נחשבו כאויבים שלנו. אוקיי, אז אני אשמח לשאול את השאלות האלה שטיפה יעלו את השיח, כן? כן. יש את הגירוש של אותם פלסטינים מירדן, כלומר בשנות ה-50, אם לא טועה, כך היה. אחרי זה היה את הגירוש מלבנון, שבסופו של דבר איכשהו נוצר פה העניין הזה שהם באו לכאן למדינה, כן? היו מלחמות, היו כל מיני דברים, כן? שבסופו של דבר הם הגיעו לשטחי יהודה ושומרון, ולעזה בקיצור ממש גדול, כן? או שאתה רוצה... עשית פה קצת איזה... אוקיי, אז... באמת, היה הגירושים שדיברת עליהם, הם באמת גירושים של חלק מהאוכלוסייה הפלסטינית, אבל בעיקר של הראשים שלה. בסדר, כלומר, האוכלוסייה הפלסטינית, מקום המדינה בעצם מתקיימת גם ברצועת עזה, גם נכון בגדה המערבית וגם בירדן, חלקה גם בלבנון. בסדר, אבל זה לא שמהתיאור שלך קצת אולי אפשר להבין, שככה את כל הפלסטינים העבירו, ואיכשהו הם הגיעו בסוף נחתו בגדה המערבית ובעזה, וזה לא התיאור הנכון. אוקיי, אז בגדול יש את יהודה ושומרון ויש את עזה. עכשיו, כפי שאני רואה את זה, כן? עם כל המידע הדל שיש לי, אני מאמין אישית שיש אזרחים שבאמת רוצים לחיות, רוצים באמת לכלכל את עצמם, רוצים בסופו של דבר של המשפחה שלהם יהיה בסדר. אבל קשה לי... הרוב המכריע, בעיניי. קשה לי כשנגיד סתם, כמו שאמרתי לך, אשף, פתח, עכשיו חמאס, כן?
כל המנהיגויות שלהם בסופו של דבר מקדמות את העניין הזה שהם רוצים את כל מדינת ישראל. הראשי נגיד סתם אותו מוחמד אבאס, כן? של אשף, ליטרלי כתב בדוקטורט שלו דברים של הכחשת שואה וכל מיני כאלה, דברים שלא קרו. כלומר, הוא אמר שהפרזנו במספרים, המספרים יותר מיני מנופחים, ולא היה כזה טבח קרוע וכל מיני כאלה. ואני אומר, עם אנשים כאלה אנחנו יכולים באמת ליצור שלום. כלומר, אתה נתת את הדוגמה של המצרים, דוגמה מצוינת. כלומר, ב-73 היו מאבקים, ואחרי זה היה את הסכם השלום, מקבל את זה, כן? אבל הם לא רצו את כל מדינת ישראל, לפחות מהבנתי, כן? הם לא רצו אותה מהנהר מהים עד הנהר, כן? זה לא היה אותו דבר. אני שוב אומר, גם אמרתי את זה לפני דקה, אני חושב שגם, וגם כתבתי על זה אגב בפני חודש, אני חושב שגם העם בישראל וגם העם בפלסטין או העם הפלסטיני, צריך לעשות חשבון נפש מהמנהיגים שלו. ואני חושב שנכון שגם הפלסטינים יבחרו מנהיגים שהובילו אותנו לשלום ולחתירה לשוב, לסכם מדיני ולשלום בין שני העמים. אני חושב שהדבר הזה הוא אפשרי. אני אגב חושב שהרשות הפלסטינית היא בהחלט פרטנר, שאני לא מסכים עם האמירה שלך שהיא רוצה להגיע, מה שנקרא, לקיים את המדינה שלה מהים ועד הירדן. אבל ככה זה בסבל שלה, אתה מבין? האם יש קריאות כאלה? כן, אני לא מתעלם מהקריאות האלה. אבל ההנהגה של הרשות הפלסטינית מקיימת שוב יחסים מדיניים עם מדינת ישראל מאז הסכמי אוסלו, ומצהירה שהם רוצים מדינה פלסטינית לצד מדינת ישראל. אי אפשר להתעלם מהדבר הזה. אתה יודע, יש איזה ניסיון להדהד איזשהו פייק, איזושהי אמירה שהפלסטינים הם לא פרטנר, הפלסטינים לא רוצים שלום, עד שבסוף אנשים מאמינים לזה. ואני בא ואומר, לא, זה פשוט לא נכון. זה לא נכון. אני גם נפגש עם המון פלסטינים, הייתי בלא מעט ביקורים, גם ברמלה ובחברון ובערים נוספות, וגם באמת עם ראשי הרשות הפלסטינית, והאמירה הזאת נאמרת בצורה חד משמעית. אנחנו רוצים שלום מדינת ישראל, אבל כן, השלום הזה חייב לבוא עם סיום הכיבוש, עם גם פינוי של התנחלויות, כי אי אפשר גם לרצות לעשות שלום וגם להמשיך לשלוט שליטה צבאית על הפלסטינים. זה לא עובד, זה פשוט לא עובד הדבר הזה. אוקיי, אבל אני שואל שאלה כזאת, כלומר יש את הנגבה של 48, כן? כלומר הם שכחו מזה לדעתך? הם לא מחזיקים את זה איתם עם המטען הזה של 80% מה... אני לא חושב שהם שכחו מהנגבה. בסדר, אני חושב שהנגבה הוא יום שהפלסטינים יזכרו כל לנצח בעצם, כל זמן שהם קיימים פה. אבל לצד הנכבה יש גם את בעצם הסתכלות על העבר, בסדר, ויש, אני מבין את הכאב של הפלסטינים, אבל יש גם את הסתכלות על ההווה ועל העתיד. הפלסטינים כבר לא יחזרו לתל אביב, לא יחזרו לצפת, לא יחזרו לאשקלון, ממש ממש לא. מי שחושב את זה או מי שחולם את זה, הוא חי בחלומות שלי, אין שום שיח איתו. הפלסטינים צריכים לחיות לצד מדינת ישראל במדינה פלסטינית, וההבנה הזאת היא קיימת אצל הראשים ברשות הפלסטינית. צריך להגיד את זה בצורה ברורה. הניסיון, יש פה ניסיון בתוך ישראל לצייר את הפלסטינים בעצם שזה מה שהם רוצים, מה שאתה אומר, הם לא רוצים שלום איתנו, הם רק רוצים מלחמה, ומתוך התפיסה הזאת, בעצם התפיסה הזאת גוזרת עלינו, אחד, להמשיך ולהילחם בפלסטינים ללא קט, שתיים, להמשיך לשלוט שליטה צבאית על הפלסטינים, שלוש, להעמיק את ההתנחלויות. ומי שבעצם מפמפם את התפיסה הזו שאתה בעצם מהדהד, לא משנה אם זה הדעה שלך או לא, זה בסדר שאתה אומר אותה, כי באמת היא קיימת בעצם קבוצות גדולות בחברה הישראלית, מי שמהדהד את הדבר הזה ומי שבעצם מפמפם, זה בעצם ראשי המתנחלים, בן גביר, סמוטריץ', אורית סטרוק, שבעצם הקיום שלהם הוא קיום בגדה המערבית בשליטה על הפלסטינים. אבל זה לא הרוב של הישראלים, כמו שזה גם לא הרוב של הפלסטינים שרוצים לחזור לתל אביב ולצפת. תשמע, יש לי בעיה כאן, כן? כלומר, הדעה שלי היא כזאת די, אם אני יכול להגיד, בסופו של דבר היה עדיף מן הסתם שלא יהיה את הקונפליקט הזה, אולי שהם ילכו ירדן למצרים, כן? אבל אתה לא יכול לעשות את זה כי זה לא אנושי, ובסופו של דבר זה גם לא יקרה במציאות. לא, לא, לא,
לא, זה לא עדיף, וזה לא נכון, ואנחנו לא עושים טרנספר, ואסור לנו, ואסור אפילו לדבר על למה, הדבר הזה למה, בעיני. למה, סתם שאלה, כי אתה יודע, בתחילת המלחמה בכללי, וכן חשבתי על זה, כן, לא ישקר איתך. כלומר, היה את המציאות של מעבר רפיח, ואמרנו, יש הרבה מאוד מדינות ערביות שיכולות בעצם להכיל את אותם פלסטינים, כן? ולתת להם מקום, ולתת להם אפשרות לבסס את המדינה שלהם. למה זה חייב להיות על המדינה הקטנה הזאת, שהיא המדינה היהודית הזאת, היא היחידה בעולם? למה זה חייב להיות פה? כי רצועת עזה והגדה המערבית היא לא חלק ממדינת ישראל. מדינת ישראל הרשמית מעולם לא הכירה בגרגר אדמה מהגדה המערבית ומרצועת עזה. צריך לזכור את הדבר הזה. תראה, תיקח עכשיו את השנה האחרונה, שהיא בעצם יש פה את הממשלה הכי ימנית שאי פעם קמה מדינת ישראל, ועדיין גם הממשלה הזו לא באה וסיפחה מילימטר מהגדה המערבית, בטח לא מרצועת עזה, וזה לא סתם. כי הגדה המערבית ורצועת עזה הם לא חלק ממדינת ישראל. צריך להגיד את הדבר הזה. מי שאומר את זה לפני כולם זה מדינת ישראל עצמה הרשמית. הרשמית. צריך להבין את הדבר הזה. ואנחנו לא מגרשים, בסדר, מאדמה שהיא לא שלנו, אף אדם, ואנחנו גם לא רוצים לגרש. אני יוצא נגד הקריאות האלה, אני יודע שהן קיימות, אבל הן קריאות אסורות, הן מנוגדות לחוק הבינלאומי, הן מנוגדות למוסר, אם תרצה גם מנוגדות למוסר היהודי. חיים פה בני אדם, אנחנו לא מגרשים את הבני אדם שחיים פה. אנחנו צריכים למצוא פתרון איך לחיות ביחד לצד העם הפלסטיני. אוקיי, עכשיו, אני מוצא משהו בטיעון שלך שהוא די בעייתי לי, ואני אגיד למה. כלומר, אתה אמרת בוא נתנתק מההיסטוריה, כלומר, באיזשהו מקום. כן, בוא נסתכל להווה ולעתיד. לא, לא. אני לא אמרתי בוא נתנתק. אוקיי, לא אמרתי את זה. אולי אני מכניס לך מילים לפה. סליחה, סליחה. אני אמרתי שאנחנו צריכים להסתכל על ההיסטוריה, ואנחנו צריכים, כן, לתת להיסטוריה מקום. בסדר? ואני מבין את זה שהפלסטינים נותנים מקום לנכבה. בסדר? אני מבין את זה, אני מבין את ה... אני מסתכל גם על הצד השני, אבל אני גם חושב שאנחנו צריכים להביט קדימה, והמבט קדימה הוא מקבל את הכאב של שני הצדדים, אבל גם מנסה למצוא פתרון, איך אנחנו משכים לחיות פה, בלי שישפכו פה כמויות אדירות של דם. אני רוצה לחיות כאן, אני לא רוצה למות כאן, זו האמירה שלי, ואני חושב, ואני מאמין ואני יודע, שגם הרוב של הפלסטינים, זה מה שהם רוצים, רוצים לחיות כאן. מה שהיה, היה, אני אתן בכוונה, ואני לא עושה השוואה, אבל אני אתן דוגמה. תראה, ההיסטוריה שלנו עם העם הגרמני היא ברורה וידועה לכל, אפילו בתחילת הפודקאסט דיברנו על מאיפה סבא וסבתא שלי באו. ותראה היום, לא המון שנים אחרי זה, בסך הכל 80 שנה אחרי, החברים הכי טובים שלנו, שתומכים בנו ונותנים לנו נשק וכסף ותמיכה מדינית סופר חשובה, הם הגרמנים והעם הגרמני. ותראה איזה שינוי בזמן יחסית קצר, אם אנחנו מסתכלים על ההיסטוריה כמשהו הרבה יותר גדול, עברנו ביחסים עם העם הגרמני. ואני חושב שבתקופה אפילו יותר קצרה אפשר לעשות גם את הטרנספורמציה הזאת, בסדר, ביחסים שלנו בין הפלסטינים והישראלים. אבל הרגת להם את הרעיון באיזשהו מקום. פה אתה צריך להרוג להם את הרעיון. מה זאת אומרת להרוג להם את הרעיון? בוא, זה מילה מאוד גדולה, אבל אתה יודע, כשמחנכים אותם, אתה יודע, על כך שצריך לרצוח את היהודים, אתה יודע, אתה תגיד עכשיו סיבות מוצדקות כאלה, שאתה בא וחונק אותם ומחזיק... לא, לא, לא אתה, לא אתה, לא אתה, לא אתה, לא אתה. לא אתה. ולא רצח של אף אחד, בטח לא רצח של יהודים, חד משמעית, אני לא מזיק את הדבר הזה. לא אומר דבר כזה. לא הכוונה שלי. פשוט אני אומר, הם בסופו של דבר מחונכים על ידי התפיסה הזאת, ובכדי ליצור... לא. מה זאת אומרת? כלומר, יוצאים אנשים, אתה יודע שאנחנו מכירים. שנייה, יוצאים אנשים מהגדה המערבית, וגם מרצועת עזה, שאומרים את הדברים האלה, שהם חולחו על הדברים האלה, לרצוח יהודים. האם יש כאלה? חד משמעית, כן. בסדר, אי אפשר להתעלם מהדבר הזה. אבל להגיד הם... ולהכליל את כל הפלסטינים, זו אמירה לא נכונה. אני לא אומר 100%, אבל אני אומר אחוז לא קטן. אז לא, אבל אני רגע צריך, לא, אני צריך רגע לשים פה, גם פה איזשהו קו מאוד מאוד ברור. תראה, העם הפלסטיני חי תחת שליטה צבאית 56 שנים. האם יש קריאה בעם הפלסטיני לצאת נגד הכיבוש ונגד השליטה הצבאית? כן. אני מתנגד לאלימות כלשהי, אני גם מתנגד לאלימות נגד הכיבוש.
אבל עכשיו לבוא ולהכליל שכל הפלסטינים, מה שהם רוצים זה לרצוח יהודים, זה לא נכון, זו גם הסתה וגם תעמולה שבעיניי אין לה מקום, וצריך להגיד את הדבר הזה, האם יש קיצוניים? כן, יש קיצוניים בשני הצדדים, חד משמעית. האם יהודים הלכו ושרפו את מוחמד אבו ח'דיר? האם יהודים הלכו ושרפו את משפחת דוואבשה בדומא? כן. האם זה מכליל על כל על כל היהודים? ממש ממש לא. האם יש מחבלים שהלכו ורצחו רציחות מתועבות אצל הפלסטינים? כן. האם זה מכליל על כל הפלסטינים? ממש ממש לא. וזה בדיוק מה שאני בא לומר, שיש קיצוניים בשני הצדדים, ולצערי הם אלה שנותנים את הטון. ואני בא ואומר, אנחנו הרוב המתון, הרוב השפוי, אלה שצריכים לתת את הטון. האם קיצוניים יהיו? תמיד יהיו. תמיד בשני הצדדים. יהיו, אין בכלל מה להגיד. זה ברור, אבל השאלה, מי קובע את הדברים, ומי נותן את הטון? ודווקא בימים הקשים האלה, שאני חושב שאנשים אפילו אולי איבדו את התקווה, אני בא ואומר, יש תקווה, אנחנו יכולים לחיות פה. האנשים שחיים על האדמה הזאת חייבים ללמוד לחיות פה אחד לצד השני. אבל אוקיי, אני, קודם כל אני גם רוצה שלום, כן? שלא יבוא פה ולא על חשבון חיי האנשים, כן? זאת השאיפה. האם זה יכול לקרות לא יודע, אין לי שמץ, אבל אנחנו פה מעלים את העניין בשידור הזה, אבל אני אומר דבר כזה, כן? אתה אמרת שצריך פה בסופו של דבר להקים שתי מדינות לשתי עמים, נכון? כלומר, אני לא מכניס פה דברים לפה. ובקטע פה, הקטע פה, שיש פה שטחים, נגיד סתם של היהודים, שנמצאים ביהודה ושומרון ושכם, שקשורים לתנ"ך. שקשורים היסטורית לתנ"ך. כלומר, הרי בירה שלנו וכל מיני כאלה, ואנחנו נוותר עליהם. כלומר, זה גם עוד דבר מסוים שצריך לשכלל, אתה מבין? התשובה היא חד משמעית, כן. בשביל שלום. בעיניי, בשביל שלום, בסדר, ישראלים שירצו ללכת לבקר בקבר יוסף בשכם, יצטרכו לעבור ביקורת דרכונים ויוכלו לקיים את הפולחן הדתי שלהם, וזה בעיניי משהו שהוא בסדר גמור. אבל האם זה אומר שאנחנו בגלל מה שכתוב בתנ"ך צריכים לשלוט בחברון או בשכם או בכל מקום פלסטיני אחר? התשובה היא לא. אני אומר עוד פעם משני טעמים. פעם אחת מהסיבה שאני רוצה שיהיה חירות ושוויון ועצמאות לפלסטינים. פעם שנייה, כי אני חושב ויודע שהדבר הזה פוגע בביטחון של מדינת ישראל. אגב, מספיק לשמוע, ראיתי שריאנת אותו לא מזמן, מי שהיה סגן הרמטכ"ל, בסדר? אני, מה אני? אני בסך הכל רב סרן במילואים, באמת, בורבה מארץ. סגן הרמטכ"ל לשעבר, לא לפני הרבה שנים, יאיר גולן, בא ואומר את הדברים האלה בצורה חד משמעית, שההפרדה, בסדר, בין ישראל לפלסטינים היא קודם כל חשובה מבחינה ביטחונית, היא קודם כל נכונה לנו כישראלים כדי להגן על עצמנו. צריך להגיד את הדבר הזה. מה ההבנה הביטחונית של סמוטריץ' שבגיל 28 התגייס לשנה וחצי כמשק בקריה? מה ההבנה הביטחונית של בן גביר שלא התגייס לצבא מעולם? מה ההבנה הביטחונית של האנשים האלה לעומת אדם כמו יאיר גולן? מה ההבנה הביטחונית שלהם לעומת אמירם לוין, לעומת גדי אייזנקוט, תרצה בני גנץ? מה ההבנה הביטחונית? מי מבין יותר בביטחון מדינת ישראל? ברור, התשובה היא ברורה, ולכן אני אומר, בוא נקשיב לאנשים האלה. בוא נקשיב לאנשים שהם היו ראשי מערכת הביטחון. אני גם כותב את זה בספר, אני מזמין אנשים לצפות בסרט שומרי הסף. שישה ראשי שבק. אין יותר מי שמבין בביטחון מדינת ישראל מאשר ראש שבק. שישה ראשי שבק לשעבר בסרט שומרי הסף מדברים על הצורך הביטחוני קודם כל שמדינת ישראל ייפרד מהפלסטינים ושיהיה גבול ברור בינינו לבינם. הדבר הזה צריך להבין הוא קודם כל אינטרס ישראלי. אני גם כפעיל זכויות אדם טוען שהדבר הזה נכון גם מבחינה מוסרית חד משמעית, ואני לא מתעלם מהדבר הזה, אבל מי שירצה לקחת את זה רק לצד הביטחוני, אבל יש כאן בעיה, כלומר... הפתרון הוא ברור. הפתרון הוא ברור, הוא בעצם הפרדה בין שתי הישויות, בין הישות הפלסטינית לישות הישראלית. אבל בזמן הזה, לפני כחודש, במחאה על הרג בית החולים, הערבים השחיתו את קבר יוסף, כלומר, גם, בסדר, אנחנו לא חיים איתם עדיין, כן, אני מבין את זה, ואולי המציאות הייתה שונה, אם היינו חיים בשותפות כלשהי איתם, כן, אבל הם שרפו עדיין משהו שהוא חשוב לנו,
אני נגד השריפה הזו, בסדר? אני לא, אני כל פעם חוזר על עצמי פעם אחר פעם, וחשוב להגיד את זה. אני נגד אלימות, אני נגד שריפה של מקומות שהם דתיים ושהם חשובים לכל דת שהיא. אני אומר, האם יש קיצוניים בשני הצדדים? כן, יש קיצוניים, נכון? אבל כמה אנשים שרפו? אחד, שניים, 10, 20, 100, 200? כמה יכולים לשרוף את המקום הזה? כמה אנשים חיים בגדה המערבית? 3 מיליון, שלושה נכון, מיליון נכון, אנשים? נכון, נכון. אז זה לא שעשו איזה רגע משאל עם, 3 מיליונים שהיו בעד לשרוף, ואז הלכו ושרפו. זה לא המצב. אני כל פעם בא ואומר, מי שמכתיב את הטון, זה קיצוניים, והקיצוניים האלה, הם גם עושים מעשים אסורים, גם שורפים, ולצערי הרב, גם פוגעים בבני אדם. ואני יוצא נגד הדבר הזה, חד משמעית. אני אשמח שנקפוץ לארץ, ויש את המפלגות הערביות שאולי די בעייתי לדבר עליהן, כן? רע"מ והרשימה המשותפת. אני אסביר גם למה, איך אני תופס את זה, כן? לפחות ככה אומרים, יכול להיות שזה התעמולה הימנית, אולי תחדש אותי באמת. סיוע 48, שזו החברה, המפלגה החברתית של רע"מ בעצם, תורמת לטרור, זה דבר ראשון. ויש את הטענות גם של הימין שאומרים בעצם ש... אחמד טיבי, ב-2009, כאשר עשה רעיון, אמר שחמאס הוא לא ארגון טרור, ועד עכשיו לא קיבלנו איזשהו גינוי מאותם חברי כנסת, שאתה יודע, מייצגים חלק לא קטן מהציבור הערבי במדינת ישראל. אז... אני שמעתי, אני חייב להגיד, אני שמעתי גינויים חד, חד, חד משמעיים מחברי הכנסת הערבים על הטבח של השביעי באוקטובר, בצורה ברורה שאינה משתמעת לשני פנים. צריך להגיד את זה, צריך גם להגיד עוד משהו. ואמר את זה, אני מצטט פה את מפכ"ל המשטרה. הציבור הערבי בישראל מתנהג בצורה מופתית. זו האמירה של המפכ"ל, בסדר? ב-40 ימים האחרונים. הדבר הזה, האמירה הזו נאמרת על רקע מה שנקרא אירועי שומר החומות, שהיו התפרעויות בתוך מדינת ישראל, ואני חושב שחלק משמעותי מזה שאנחנו לא רואים הפגנות ולא רואים אלימות משמעותית בתוך ישראל, היא כי הציבור הערבי מתנער התנערות חד משמעית מהטבח המזעזע שחמאס ביצע. אף אחד לא רוצה להיות קשור לדבר הזה. אף אחד, אף בן אדם שהוא מגדיר את עצמו בן אדם, לא רוצה להיות אפילו מוזכר באותו משפט עם מה שקרה בשביעי באוקטובר. אז גם הציבור בכלל הערבי בישראל וגם המנהיגים שלו גם מתנערים מהטבח ומגנים חד משמעית, זה משהו שהוא בולט, בולט מאוד. לא יודע, אני פחות ראיתי, נגיד היית חברת כנסת מרע"מ שממש אמרה שכביכול מה שקרה בשביעי באוקטובר לא קרה, נכון, כן? נכון, נכון, ומנסור עבאס, ראש המפלגה שלה, ממש מנסה להעיף אותה מהכנסת. אני, האם יש אמירות כאלה? שוב, בקיצון יש, אתה צודק, אבל זה ממש לא מייצג את הרוב. יצאו נגדה בחברה הפלסטינית בישראל, חברי כנסת יצאו נגדה, והיא ממש לא מייצגת את הציבור הערבי, הציבור הפלסטיני בישראל. אני יכול להגיד לך שאני מקבל אין ספור הודעות מפלסטינים אזרחי ישראל נגד הטבח המזעזע הזה, וצריך להגיד את זה, צריך להגיד את זה. אני אומר דבר כזה, זה מצחיק אותי כל פעם שאנחנו אומרים את הדברים האלה, כן? שהפוליטיקאים בסופו של דבר... אולי, אז איך שאני מסתכל על זה, כן? אולי מגיעים מוואקום, כלומר, למה פתאום בנבחרי ציבור שלנו יש לנו כאלה אנשים, נגיד סתם אתה אומר קיצוניים, נגיד יש לנו חברי כנסת שמתייחסים ל... לא יודע, לא מדברים על מדינת ישראל, לא שמים את הדגל מאחורה, כלומר, מדבר על אותה רשימה משותפת. אתה מבין? כלומר, הדברים האלה תופסים אותי בצורה לא טובה. אני אומר, עושה אבא, אין לי בעיה. אני לא חושב שהערבים שאיתי הם בעייתיים, כן? אבל אני אומר, אם נבחרי הציבור שלהם, או המפלגות הגדולות שלהם הם כאלה, אז... זה לא בעייתי, כלומר, אני לא אמור להיות באיזה דיסטרסט מסוים לאוכלוסייה מסוימת. קודם כל, אני חושב רגע ש... וגם זה צריך רגע להגיד, שאנחנו מדברים על טרור, צריך לזכור שהשר לביטחון לאומי שלנו, איתמר בן גביר,
נחשד בפעילויות טרור, הוא מחזיק ב-88, אני לא זוכר את המספר המדויק של הרשעות פליליות. שר האוצר שלנו, אדון סמוטריץ', נחקר על ידי השבק, כן, כאשר נתפסו אצלו מחלי דלק, הוא נחשד גם הוא בפעילויות טרור. כלומר, שוב אנחנו מגיעים לקיצוניים בשני הצדדים, שהם אלה ששולטים. הבן של אורית סטרוק, שהיא שרה במדינת ישראל, הוא בעצם מואשם בכך שהוא קשר פלסטיני לאופנוע וגרר אותו. כלומר, הטרור הוא קיים פה לצערי, הוא קיים בצד הפלסטיני, והוא גם קיים בצד הישראלי. אי אפשר להתעלם מהדבר הזה כאשר מדברים על טרור. ואחמד טיבי ומנסור אבאס מעולם לא נחשדו בטרור. אין דבר כזה, הם לא נחשדו מעולם. הם בעצם קיימים בתוך מפלגות, שמפלגות חוקיות במדינת ישראל, שפעם אחר פעם בית המשפט מאשר את ההתמודדות שלהם, והם מתנגדים לטרור. הם מתנגדים לטרור. אני יודע שיש ניסיון בקרב הקיצוניים, דווקא אצל, כמו אלה שמקיימים את אותו טרור יהודי, כמו אלה שהזכרתי, לצייר את כל הפלסטינים, גם בתוך מדינת ישראל, כטרוריסטים, ולהגיד שאחמד טיבי הוא טרוריסט, ולהגיד שמנסור עבאס הוא טרוריסט, זה ממש לא נכון. זה ממש לא נכון. אני יוצא נגד הקריאה הזאת. שוב, מנסים לשכנע אותנו שהפלסטינים לא רוצים איתנו שלום, שהפלסטינים לא רוצים לחיות פה חיים משותפים לצידנו, וזה פשוט שטיפת מוח ותעמולה והסתה שהיא פשוט לא נכונה. אבל ניסינו, ניר, אני חושב שניסינו מספיק, לא? אני חושב, לא, א', התשובה היא לא, ממש לא ניסינו. למה לא ניסינו לדעתך? אני חייב להגיד לך. אני בשנים האחרונות, אני חושב שכמעט אין כפר או עיר ערבית בישראל שאני לא ביקרתי בה. אני מדבר עם באמת, עם אין ספור ערבים אזרחי ישראל, והאמירה החד משמעית היא אמירה נגד טרור ובעד שלום ובעד חיים משותפים. אני אותו דבר עושה גם בשטחים הכבושים, בפלסטינים, עם פלסטינים, ואני שומע את האמירה הזאת פעם אחר פעם. זה שבסוף מה שהם רוצים זה לחיות לצידנו, לחיות חיים, זה מה שאנשים רוצים. לקום בבוקר, ללכת לעבודה, ליהנות עם המשפחה, לעשות חיים, זה מה שהרוב רוצה. מה הבעיה? ואני אומר את זה עוד פעם, שדתיים קיצוניים גוררים אותנו למלחמה כל הזמן, ואני לא רוצה את המלחמה הזו, אני רוצה את החיים, אני לא רוצה את המוות. אבל בהתנתקות, הוצאנו את המתנחלים, לא היה מתנחלים, זה היה שטח שלהם, הם יכלו להקים שם משהו, אתה יודע, שהוא לג'יט, שהוא, כלומר, באמת שטח שלהם, וזה עדיין לא עבד. כלומר, היה להם שלטון של פתח שאף משם העיפו אותו, סליחה, יותר נכון להגיד. כלומר, אז מי אמר שבמידה, ונגיד סתם נסיים את המלחמה הזאת, נגיד נצא משם, אולי נשאיר שם, אתה יודע, את הצבא שלנו, שאולי ינהל את הדברים עד, או לא יודע, נחנך אותו, כמו שארצות הברית עושה, שאני חושב שזה נורא, לא חושב שזה דבר נכון לעשות, כן? איפה היא עושה? עשתה את זה בעיראק, באפגניסטן, לחנך את הכאילו, את הברברים למערב. אני פשוט אומר דבר כזה, כן? קוואט און קוואט, עוד פעם, אני פשוט אומר ש... לא נכון. מה זאת אומרת לא נכון? לא, אנחנו מה, אנחנו מה נעשה חינוך מחדש, מה זה, אני לא מכיר את ה... אני לא מבין את המשמעות. אבל המזרח התיכון לא מקבל את זה שאנחנו נאורים וחכמים והכל, אנחנו מערבים ומתנהגים ככה. א', אני לא יודע, נאורים, חכמים, ביטויים שאני לא, אני בטח לא משתמש. אתה לא ציינת משתמש בספר בהם. שלך נאורים, סתם דוגמה, כן? שמה? שאנחנו שמה. נאורים בסופו של דבר, כן? אני לא ציינתי, זה בספר שאנחנו נאורים, אני חושב שאני ציינתי, בסדר, שאני חושב שאנחנו שייכים לקהילה, בסדר, אנחנו רוצים להשתייך לקהילה, בינלאומית, בסדר, קהילה מערבית נאורה, אנחנו צריכים להתנהג על פי הכללים של אותה קהילה. והקהילה המערבית הנאורה אומרת שבעצם מה שצריך להיות פה זה דמוקרטיה, והערך בדמוקרטיה, ואחד הערכים המרכזיים בדמוקרטיה זה שוויון וחירות, ואנחנו לא יכולים מצד אחד לרצות להיות חלק מהעולם הנאור, ומצד שני לשלוט שליטה צבאית על אוכלוסייה אזרחית 56 שנים, זה מה שאני כתבתי בספר. אבל אני רוצה לגעת ברצועת עזה, כי זו נקודה מאוד חשובה.
אכן יצאנו מרצועת עזה. והשלב הבא שהיינו צריכים לעשות הוא להגיע לפתרון מדיני. בסדר, שאגב, אני רגע פותח סוגריים, כמעט 20 שנה אחרי, לדעתי זה בסוף הפתרון שיהיה, פתרון מדיני שבעצם יאפשר לרשות הפלסטינית לקיים מדינה פלסטינית בשטחי הגדה המערבית ורצועת עזה. מה עשינו במקום? לא נתנו אופק מדיני, בסדר? לא רק זה, סגרנו את רצועת עזה. יש מצור של 15 שנים על רצועת עזה. ישראל נכון, היא לא נמצאת בתוך רצועת עזה, אבל היא שולטת שליטה מלאה, גם על המרחב הימי וגם על המרחב היבשתי. כלומר, כל מה שנכנס לרצועת עזה, הוא לכאורה בפיקוח ישראלי. אני שם פה כוכבית, כי אנחנו בעצם הכנסנו את כל האוכל וכל דבר לכאורה שלטנו, ועובדה שלמרות המצור הזה, התפיסה הביטחונית הזו קרסה, ותראי כמה נשק קיים ברצועת עזה, נשק ששימש לטבח המזעזע של השביעי באוקטובר, ונשק שמשמש עכשיו נגד החיילים שלנו. ואני בא ואומר שאנחנו במקום, בסדר, לעשות מצור מתמשך ולא נגמר על רצועת עזה, ובמקום להמשיך לתת עוד כסף לחמאס, מה ישראל עשתה בעשר שנים האחרונות? מזוודות של כסף, נכנסו לחמאס, למה? כדי שיהיה שקט ברצועת עזה, כדי שבן גביר וסמוטריץ' יוכלו לבנות עוד התנחלויות ולקיים את הכיבוש ואת ההתנחלויות הזויות שלהם בשטחים. ואני בא ואומר שזו אחת הטעויות של ישראל. אנחנו היינו צריכים לתת אופק מדיני ולקיים סדר שיח עם הפלסטינים ולהגיע להסכם מדיני. רצועת עזה מוגדרת על ידי האום כבר הרבה שנים כמקום הכי גרוע על פני כדור הארץ לחיות בו לבני אדם. למעלה מ-50% אבטלה, עם בערך 4 שעות חשמל ביום, ומה אנחנו חשבנו שיכול לצמוח במקום המזעזע אבל הזה. רגע, שנייה, אתה הולך לתוצאה, לא אבל אתה לא הולך לסיבה, כלומר, נראה לי דילגנו על הסיבה לכך, כלומר, אם האזרחים עצמם היו אזרחים, אתה יודע, שהיה להם, לדעתי, כן, איזשהו ראש מסוים לדברים האלה, והיו מנסים לבנות באמת חברה כלשהי, אני לא יודע מה היה שם בפועל, כן, אבל הייתה פה ישראל איזשהו... לא נתנה אפשרות, אבל ישראל, זה העניין, ישראל על האינטרס לעשות הפרד ומשול בין רצועת עזה לגדה המערבית, כי היא, ישראל הבינה, ישראל הימנית, בסדר, שנשלט על ידי ממשלות ימניות, סליחה, שבמידה והרשות הפלסטינית תשלוט בשני המקומות, לא תהיה לברירה אלא לתת למדינה פלסטינית. והיה פה ניסיון ברור, צריך להגיד, מי שהוביל את הניסיון הזה זה ביבי נתניהו, נכון. בסדר, לתחזק את החמאס ברצועת עזה. הוא אגב התבטא על הדבר הזה, ושוב, והוא זה שאישר את הכסף הוא מימן שנכנס, אותם, כן? כדי שהחמאס תשלוט ברצועת עזה, הרשות הפלסטינית תשלוט בגדה המערבית, ובעצם בסיטואציה הזאת אי אפשר להגיע להסכם מדיני. אי אפשר להגיע להסכם מדיני, כי באים הפלסטינים ואומרים, אנחנו רוצים שלום ישראל, אנחנו רוצים להגיע להסכם מדיני, אבל זה אומר על כל השטחים הפלסטינים, כלומר, רצועת עזה והגדה המערבית. אבל למה העיפו את פתח עוד וישראל, פעם? וישראל, וישראל עשתה את הכל כדי שהדבר הזה לא יקרה, כי ישראל רצתה, מה שנקרא, לנהל את הסכסוך, היא עדיין זה מה שהיא רוצה. היא רוצה לשמר את המצב הקיים, ואני בא ואומר, לא, די, המצב הקיים, תראו לנו מוביל אותנו. תראו מה קורה פה, כמה דם נשפך, אנחנו חייבים להביא אלטרנטיבה, ואתה יודע, אתה שייך לדור הצעיר. אני, בדיוק היום, אתה יודע, לפני הפודקאסט דיברתי עם חברה טובה שלי, תושבת עוטף עזה, ודיברנו על המוות, שגם על החיילים שנהרגים כל יום, ועל על המוות הנורא בשביעי באוקטובר. תוך כדי שדיברתי, אני ממש ירדו לי דמעות, אני אמרתי, לפני 20 שנה, אני הייתי חייל בצהל, הייתי קצין בגולני, וקברתי את החברים הכי טובים שלי. ועברו 20 שנה, והדור שלכם עושה את אותם דברים, ואפילו הרבה יותר, קובר עוד יותר אנשים. נכון. ואני רוצה לסיים את המעגל הזה, אני חושב שאפשר לסיים את המעגל הזה, אני לא רוצה שהילדים שלך, גם כן עכשיו ימצאו את עצמם עוד 20 שנה, עוד פעם נלחמים בעזה, ועוד פעם קוברים את החברים שלהם. אני עשיתי את זה בגיל 20. זה מה שאני עשיתי. אני חושב שאנחנו חייבים לסיים את המעגל הזה, אני חושב שזה אפשרי. כמה נוכל להמשיך לקבור את הילדים שלנו, את החברים שלנו, כמה, ואני חושב שהשלטון הקיים במדינת ישראל, ומה שקורה פה ב-20 השנה, 20 שנים האחרונות, רק מוביל אותנו לעוד מוות, ולעוד מלחמות, ואני לא רוצה, אני רוצה שאתה תשתחרר מהצבא,
ותיסע לטייל בדרום אמריקה, ותחזור, ותבנה לעצמך קריירה בתקשורת, ותבנה לעצמך משפחה, והילדים שלך ילכו לצבא כנראה, כי צריך להגן על המדינה הזאת, ולכן גם אני עד היום משרת בצבא, אבל הם ילכו להגן על המדינה, בגבולות הלגיטימיים של מדינת ישראל, והם לא ילכו לכבוש עם אחר, בשביל לקיים את השאיפות ההזויות של איתמר בן גביר ושל בצלאל סמוטריץ'. זה מה שאני רוצה. אני לא רוצה שהילד שלך גם יקבור את החברים אבל שלו. אתה מבין, אוקיי. הלך לנו עוד דור, יש פה עכשיו עוד דור, הדור שלכם, שקובר את החברים שלו בצורה לא הגיונית, זה פשוט לא הגיוני. אז בוא אני רוצה נדבר על זה. לסיים את המעגל אני הזה. מקבל את זה. קודם כל, אני בשאיפה שלי, ניר, באמת רוצה שיהיה שלום. כלומר, אני בשאיפה הזאת, הוא אומר, בגישה המאוד נאיבית שלי, כן? שאני רוצה שכמה שפחות, כמין אנושי, האומנם נצטרך לריב רעיונית בשביל להתקדם כמין אנושי, אני חושב שזה חשוב, אבל לא שפיכות דמים, כלומר, לא להתנהג בצורה ברברית. אני כן מאמין בזה. אבל יש את הצד הריאליסטי שלי שאומר, אוקיי, אנחנו ניסינו, אני רואה את זה שניסינו, כן? אני רואה את זה כאזרח צעיר מהידע מאוד קטן שיש לי, ואני מודה שיש לי ידע קטן, כן? ניסינו לעשות את הדברים האלה, אנחנו בערך מכירים את האויב, מה הוא רוצה. לא, אתה נגיד, ממש לא, כי לא. אני אגיד לך מי זה למה. אויב? הפלסטינים הם לא אויב. אוקיי, אז הפלסטינים הם לא שנייה, האויב. אני אסביר, צריך להגיד, אחדד את הפלסטינים עצמי, הם לא האויב אני שלי. מקבל, לא הפלסטינים שלך, וזה בסדר. הם עם השלטון שחי שלהם. פה איתי ולצידי. בסדר, השלטון שלהם, שלטון חמאס. בסדר, ברצועת עזה, הוא האויב חד משמעית, ובו צריך להילחם, ואותו צריך למחוק. הרשות הפלסטינית גם היא לא האויב שלי, ממש לא. הרשות הפלסטינית היא הפרטנר שלי לשלום ולחיים של ביטחון פה במדינת אבל ישראל. אוקיי, לכרגע למלחמה הזאת, חלק מהציבור, כן, כהשפעה מהמלחמה הזאת, נחשב אויב, בסדר? בין אם נרצה או לא נרצה, זה מה שאני... המלחמה היא נגד החמאס, אין מלחמה נגד הפלסטינים. אוקיי. אין מלחמה נגד הפלסטינים, יש מלחמה נגד חמאס. עובדה אגב, כן. העובדה אגב שהצבא, בסדר, מאפשר מסדרונות הומניטריים, הצבא מעדכן את האוכלוסייה הפלסטינית. האויב שלנו הוא לא האוכלוסייה הפלסטינית. בסדר, האם נהרגים אזרחים פלסטינים? כן, וזה עצוב וכואב, והלוואי והם לא נהרגים אזרחים החפים מפשע. אבל האויב שלנו הוא חמאס, אבל אני ממש חייב לא להגיד, הפלסטינים. אוקיי, יש פה איזושהי ביקורת קטנה מאחד מהדברים שרשמת, אתה רשמת שזה על ידי המשיחים, כל העניין הזה, כן? בגלל המשיחים זאת הם הבעיה. אלה שמושכים אותנו, הקיצוניים, הסמוטריצ'ים, הבנגברים, האורית סטרוקים, לא יודע, אני כל לא החבר'ה מרגיש האלה. ככה, כלומר, אתה יודע, אני פשוט אומר לעצמי, אוקיי, אני לא הייתי רוצה לחיות איתם לבינתיים, כן? אני הייתי רוצה שלום. הייתי רוצה מציאות שאני לא אחשוש, אני אלך איתך, סתם דוגמה, יושב איתך לקפה, ולא עכשיו יבואו ויתווכו בי כי יום שבת הגיע, בוודאי. כן? אבל גם מה אני, שאני אומר זה בדיוק דבר אתה לא אחר, אותו אבל רצון. אני לא חושב שזה בגלל אותם קיצונים שאתה בא ומתאר, המשיחים שאתה בא ומתאר, כן? הם אזרחי המדינה גם, כלומר, אנחנו רואים אוכלוסייה לא קטנה שאתה קורא לה, כן? משיחים קיצוניים, אבל הם בחרו באותם נשים, כן? אז הם מאמינים בזה, אז מה נעשה איתם? הם דעה לא לגיטימית בעם? שנייה, רגע. אנחנו חיים במדינה דמוקרטית, בסדר? ואנשים יכולים להביע את הדעות שלהם, וזה בסדר, בסדר להביע את הדעות. אגב, כל עוד זה לא קורה לאלימות, איזו אמירה למשל היא לא בסדר, ששר האוצר שלנו, בצלאל סמוטריץ', קורא למחוק את חווארה. מה זה אומר למחוק את חווארה, עיירה פלסטינית? מה, זה אומר להרוג, לבצע טבח? מה, להרוג? מה זה אומר למחוק את חווארה? מה האמירה הזאת אמורה להביע? אמירה על ידי שר בכיר מאוד, על ידי ממשלת ישראל, זו דוגמה. כשאומר שר אחר, בסדר, השר אליהו, להטיל פצצת אטום על רצועת עזה, בהחלט אפשרות. מה זה אומר? זה אומר במי לפגוע. ולכן, בסדר, אני בא ואומר שוב, שהשיח מתנהל היום על ידי קיצוניים. וזה מה שאני חושב שנכון לנו לשנות, שמי שישלוט פה יהיו אנשים, ומי שינהיג אותנו יהיו אנשים מתונים, ולא אנשים שבעצם נשלטים על ידי דעות קיצוניות ואידיאולוגיה הזויה, שזה מה שקורה היום. זה מה שקורה היום. היום, בשני הצדדים, יש מיעוט שמושך את העם למקומות, את שני העמים למקום רע מאוד. אני לא בא ואומר שראשי הציונות הדתית, בסדר, או שבן גביר וסמוטריץ' הם בעד לעשות טבח, או בעד טבח כלשהו. אני לא אומר את זה. אני אומר ואני לא עושה השוואה בין האכזריות של החמאס לאף אחד. אבל אני כן בא ואומר, בצורה גלויה, וגם כתבתי את זה,
שמיעוט דתי קיצוני בשני העמים מושך אותנו למלחמה ולסכסוך שלא מסתיימים. ואנחנו צריכים למצוא פה פתרון. ואם אנחנו נחשוב, בגלל אותו מיעוט דתי, שאנחנו צריכים להיות לנצח בחברון ולשלוט על קבר יוסף, אז לא אנחנו תמיד תהיה פה שפיכות דמים. ואם בצד השני יגידו, אנחנו צריכים לחיות מהים ועד הירדן, אז לא יהיה פה, לא, אז לנצח יהיה פה סכסוך, ולנצח גם הילדים שלך, חס וחלילה, והילדים של הילדים שלך, יצטרכו לקבור את החברים שלהם. ואני בא ואומר, בוא נמצא פתרון אחר. אנחנו לא ניסינו משהו אחר. לא ניסינו, אז זה ממש קשה לא לי ניסינו. לקבל את זה. כלומר, אתה בעצם טוען דבר כזה. אתה טוען, אוקיי, אנחנו יוצאים משם, במקום מסוים, ההתנחלויות האלה, באים למדינת ישראל, מיישבים אולי את הנגב, הנערף, כל תוכנית, כלשהי, זה לא... אנחנו לא צריכים להתעסק עם זה, אנחנו אזרחים פשוטים. בסופו של דבר, אנחנו באים, יוצאים משם, אפשרי לדבר עם ההנהגה שלהם בשביל ליצור מציאות אחרת. ככה אתה טוען, כי ההנהגה שלהם רציונלית, או לפחות יכולה ליצור עולם אחר יותר טוב. הרשות הפלסטינית. אוקיי. אני טוען, כן, אני רואה את הדברים האלה, אני רוצה שלום, אני איתך במחשבה הזאת. אני לא רוצה שאנשים ייפגעו, אני איתך במחשבה הזאת. אני אומר, אוקיי, בסדר, הוצאנו אותם, הוצאנו מההתנחלויות הרבה מאוד אנשים, כמות לא הגיונית, כן? איכשהו, אני לא יודע איך. סיטואציה מעניינת, אבל נזרום איתה. מה אנחנו נוכל עוד לעשות? כלומר, אנחנו פנינו אליהם, לאותם מנהיגים, אני לא מאמין אישית שהמנהיגים האלה, הם מנהיגים מספיק אפשריים לדיבור איתם. אז אני וגם אמרתי את זה, ציינתי את זה קודם. קודם כל, הפתרון המדיני הזה הוא טוב לביטחון של מדינת ישראל. כלומר, כאשר יהיה גבול חד משמעי בין ישראל לבין מדינת פלסטין, אנחנו נוכל להגן על עצמנו הרבה יותר טוב. אנחנו לא יכולים לייצר את הגבול הזה היום, עצמנו מכיוון שיש מאות אלפי ישראלים שחיים בשטחים, בהתנחלויות. ולכן אי אפשר לייצר גבול כזה. וזה אחד. הדבר השני, אני מאמין שכאשר תהיה לפלסטינים מדינה, הם לא יבחרו בדרך של אלימות. אגב, על אף זאת, אנחנו צריכים לקחת בחשבון שיש סיכוי שאולי הם יבחרו בדרך הזו, ולכן אני עד היום, ואני אמשיך לעשות את זה, לובש מדים והולך ומשרת במילואים. כי אנחנו צריכים מצד אחד להושיט את היד שלנו לשלום, ומצד שני להתכונן לרע מכל. אבל מה שאני בא ואומר זה שאנחנו כבר המון שנים מנסים משהו אחד. לא ניסינו את דרך השלום. לא ניסינו. ניסינו לתקופה צרצרה אחרי ההתנתקות היא הסכמי לא אוסלו. חלק מזה, כלומר? כמובן שזה לא פרוסס פר אקסלנס של שלום. אני הייתי בעד ההתנתקות חד משמעית. חושב זה צעד מאוד מאוד חשוב, אבל אחרי ההתנתקות היה חייב לבוא פתרון מדיני. ההתנתקות לא יכולה לבוא בעצם כצעד האחרון. לא, ממש לא. אחרי ההתנתקות הייתה צריכה לקום מדינה פלסטינית, ואנחנו בעצם קטנו את הדבר הזה. אני לא מתעלם מהאחריות שלנו כמדינה לעובדה שאין פה שלום. אני יודע שיש בנרטיב הישראלי המרכזי את התפיסה שאנחנו כל הזמן משיטים את ידינו לשלום, רק הפלסטינים לא רוצים שלום. אני יוצא נגד האמירה הזאת. אנחנו לא עשינו ולא עושים מספיק צעדים כדי לעשות שלום עם הפלסטינים, המציאות מוכיחה את זה. תראה את האמירות, בסדר, ותראה את הפעולות של ממשלות ישראל בעשר שנים האחרונות, ככה רק את העשר שנים. ההתנחלויות מעמיקות, אין אף שום בעצם ניסיון למשא ומתן עם הרשות הפלסטינית, השיח עם הרשות הפלסטינית הוא כמעט אך ורק שיח ביטחוני. אנחנו לא עושים מספיק כדי להגיע פה לתת פתרון אחר. ואני בא ואומר, תראי, אנחנו ניסינו את מה שאתה בא ואומר, הנה ניסינו את זה שאין פרטנר, זה שחייבים אולי לשלוט על הפלסטינים. אנחנו רואים, זה לא עובד. זה לא עובד. אדם ממשיך להישפך פה ברחובות, אין לנו ביטחון אישי. היום כל אזרח במדינת ישראל מרגיש מאוים. כל אזרח. ואני חושב שהדבר הזה הוא בעצם צריך ללמד אותנו משהו. שהנכס הביטחוני הכי גדול שיכול להיות לנו הוא שלום. ובעצם הסכם מדיני. ואני אומר, אני אתן את הדוגמאות, גם של מצרים, גם של ירדן. אנחנו לא צריכים להיות בתוך האדמה הפלסטינית כדי להגן על מדינת ישראל. אני אשמח לשאול עוד כמה שאלות, כן? יש בקוראן את הקונספט הזה של דאר אל סלאם ודאר אל אסלאם, כלומר, הג'יהאד ההגנתי וכל מה שקשור לכך שאם הם ישלטו
בעצם הערבים, מה הקונספט הרי של דאר אל איסלאם? כלומר, הם תוקפים בעצם את כל המדינות שאי פעם האימפריה הערבית שלטה בהם, ובסופו של דבר מנסה לכבוש אותם מחדש, בשביל שבעתיד, כדי שהם יפיצו את האיסלאם בעולם, יהיה שלום. כלומר, ככל שתהיה יותר הפצה, וכל המדינות האלה ישולטו בחזרה, יהיה שלום. איך אתה מסתכל על הקונספט הזה? כלומר, אתה לא מאמין שנגיד סתם אזרחים תופסים בדבר הזה, או המנהיגים? אני אומר, דת, כל דת יכולה להתפרש בהרבה מאוד צורות. דת האסלאם יכולה להתפרש על ידי קיצוניים למקום מאוד מאוד אלים, ואנחנו רואים את זה. אבל הרוב של המאמינים המוסלמים לא מאמינים באלימות ומפרשים את הקוראן או את האסלאם ממש לא למקום שלוקח אותו החמאס או שלוקח אותו החיזבאללה או שלוקחים אותו בעצם ראשי המדינה האיראנים. אותו דבר, בסדר? אפשר להסתכל על הדת היהודית. הדת היהודית בעיניי היא דת של שלום, אבל קיצוניים יהודים מפרשים את הדת היהודית למקום של אלימות, ואנחנו רואים את זה. אנחנו רואים את זה במעשים קיצוניים נגד הפלסטינים, אנחנו רואים את זה בהתבטאויות אלימות של רבנים מההתנחלויות. גם פה יש פרשנות קיצונית אלימה לדת. תראה, אני אדם חילוני לחלוטין, אני לא מאמין בדת. אני מכבד כדי שאנשים מאמינים בדת, אני מכבד כדי שאנשים מאמינים בדת הנוצרית, בדת היהודית, בדת המוסלמית, בבודהיסטית, בכל הדתות שקיימות בעולם, וזכותו של אדם להאמין במה שהוא רוצה. אבל בין אם אתה מאמין בדת ובין אם לא, אני חושב שהערך המשותף ביני לבינך, בסדר? הוא חייב להיות ערך של שלום וחיי אדם וחירות ושוויון. והערכים האלה קיימים בכל דת. ועכשיו כל אדם צריך לחשוב איזה ערכים הוא לוקח מהדת ובמה הוא בוחר. האם יש חלקים בעולם המוסלמי שלוקחים את הדת המוסלמית למקום קיצוני ואלים? חד משמעית כן. האם זה הרוב המוסלמי? חד משמעית לא. אני יכול להגיד באמת מאין ספור שיחות עם אנשים מוסלמים, באמת מוסלמים אדוקים, שלוקחים את הדת המוסלמית למקום טוב, למקום נכון. תראה, אני חייתי לפני 18 שנה, גרתי שנה במצרים, מדינה מוסלמית, ואני יכול להגיד לך שהדת המוסלמית מתפרשת אצל הרוב המכריע של אוכלוסייה המצרית, שהיא אוכלוסייה כמובן מוסלמית, למקום של שלום ושל בעצם אי אלימות. ולכן אני חושב ששוב יש פה ניסיון להכליל ולהשליך את התפיסה הדתית הקיצונית של חמאס ודומיו על כל הפלסטינים או על כל המוסלמים, לא כך הדבר. אני באיזשהו מקום כן מסכים איתך, אני לא חושב שכל אותם פלסטינאים חושבים ככה, כן, וגם כל הבכללים מוסלמים בעולם, כן, אני חושב שיש אוכלוסייה כזאת, חלקה נמצאת בעזה, כחלק מהשלטון עצמו, כן, שהוא בסופו של דבר דתי, ואחרי זה לאומני, שבעצם לקח את הקיצון הזה ובסופו של דבר השתמש בו. עכשיו, אני חייב להגיד דערה מסוימת, כן? דיברנו על אותם אשפים למיניהם, פתחים למיניהם והכל, כן? עכשיו, אני אשמח להעלות חלק מהאמנה שלהם, כן? לצופים עצמם. ואני אשמח שגם תענה על זה אולי. באמנה שלהם רשום, מסעיפי האמנה מ-1968, זה אני קורא על האמנה הלאומית הפלסטינית, כן? האמנה של הארגון לשחרור פלסטין, רשום, פלסטין היא מדינת המולדת, העם הפלסטיני, והיא חלק אינטגרלי חיוני בלתי נפרד מהמולדת הערבית הגדולה, והעם הפלסטיני הוא חלק מן האומה הערבית. אז, ואחרי זה רשום, פלסטין בגבולותיה, כפי שהיו בתקופת המנדט הבריטי, יחידה טריטוריאלית אינטגרלית. כלומר, בסופו של דבר זה מצביע על כך שהם רוצים את המדינה הזאת, היא לא כך? לא, לא, התשובה היא לא. האם ב-1968 זה מה שהם רצו? כן. האם הראשים של הפלסטינים מבינים שהדבר הזה לא יקרה? גם פה התשובה היא כן. אני אומר עוד פעם, ראשי הרשות הפלסטינית מבינים שהמדינה הפלסטינית תתקיים לצד מדינת ישראל. מי שרוצה לזרוק אותי מפה, הוא
שוב, לי אין שיח איתו, אין לי שום כוונה לקיים איתו שיח. השיח שלי עם הפלסטינים הוא בא מתוך הבנה שיש פה שני עמים שצריכים לחיות אחד לצד השני, שיש פה שני עמים שיש להם שאיפות לאומיות, לנו כעם יהודי, שמדינת ישראל היא הבית של העם היהודי וכל אזרחיה, ולפלסטינים כעם פלסטיני שמקימים, יקימו את מדינת פלסטין לצד מדינת ישראל. אז אני אגיד משהו, בספר שלך דיברת על כך שנסעת לחול אם אני לא טועה, ונפגשת עם כל מיני אנשים בעצם, ודיברת על הסכסוך הישראלי-פלסטיני שם, כן? סיפרת על אותה אישה שרקדת איתה, ברח לי השם מהראש לצערי, כן? אבל אני חייב... נדין. נדין. ואני אומר לעצמי, אוקיי, אני שמעתי את הסיפור, ובסופו של דבר היא אמרה כזה, כשהייתם באותו חדר, איך אני נמצאת עם אותו אויב שלי? אני אומר דבר כזה, לי עדיין, אני שומע אותך ניר, ובחלק מהדברים אני כן אמרתי שאני מסכים איתך. אני מתקשה עדיין להאמין שאותו בן אדם שנמצא מולי, אתה נגיד סתם מאמין בו יותר ממני, כן? אתה נגיד סתם בטחת בו ואמרת, אם הוא בכלל חושב את זה, באמת... אין פה שיח, אבל יכול להיות שעדיין הראשים האלה חושבים את זה, שמדינת פלסטין תהיה על אדמת מדינת ישראל העכשווית, וינסו הכל בשביל זה, וכתוצאה מכך עדיין המלחמות יהיו. אני חושב שהמנהיגים הפלסטינים צריכים להבין, ואני חושב כמו שהם מבינים, חד משמעית, שמדינת ישראל תתקיים פה לנצח, ולצד מדינת ישראל תקום מדינה, מדינה פלסטינית. אני לא חושב שראשי העם הפלסטיני חושבים שהם אי פעם הצליחו להזיז מפה מה שנקרא אותנו. אין בכלל, אני כן אומר אגב, שאנחנו צריכים שיהיה לנו צבא חזק, למקרה שחס וחלילה, בסדר, מישהו ינסה לעשות משהו נגדנו, בסדר, הנה ראינו את זה עכשיו בשביעי באוקטובר, ומי שינסה לפעול נגדנו, אם העם הפלסטיני, אחרי שתקום מדינה פלסטינית, אם המדינה הפלסטינית תבחר בדרך המלחמה, אני אגב חושב שזה לא מה שיהיה, אבל אני נגיד. בהחלט לוקח את זה כאפשרות, אנחנו כמדינה, כצבא, נדע להגן על עצמנו, ונדע להבהיר למדינה הפלסטינית כמה הדבר הזה הוא לא נכון, וכמה לא כדאי להם. אני לא פציפיסט שחי באיזה עולם דמיוני, שאני אומר לא, כולם רק רוצים לחבק אותנו, וכולם רק רוצים... לנשק אותנו. התשובה היא לא, יש גם גורמים קיצוניים, ואם העם הפלסטיני יחליט לשים בעצם קרשים שלו, אנשים קיצוניים שיבחרו בדרך המלחמה איתנו, אז יהיה לזה משמעות כבדה. ואני כן מאמין בחשיבות שיהיה לנו צבא חזק שידע להגן על המדינה. אבל אני גם מאמין חד משמעית שבמידה ותסתיים השליטה הצבאית על הפלסטינים, יסתיים הכיבוש, ואנחנו נגיע להסכם מדיני, הדרך של הפלסטינים או הפנים שלהם יהיה לשלום. אני מאמין בדבר הזה. אתה דיברת עם הרבה מאוד אנשים כאלה, דרך אגב. נכון מאוד. נכון מאוד. אז מה ניתחת מהם תוך כדי השיח? כלומר, מה הבנת, כן? כי אני מניח שעוד פעם, אנחנו לא ניהלנו אותם, כן? אתה יצאת עם מרץ, נגיד סתם לכפרים הערבים, ואתה הלכת לחול, והיית עם אותם אנשים, כן, שהם אינטלקטואלים, ואנשים מאוד עמידים. אבל אני גם בימים האלה, אני מסתובב בשטחים, ואני פוגש פלסטינים, ואני מדבר עם פלסטינים, והאמירה שנאמרת פעם אחר פעם, אנחנו רוצים שלום, אנחנו רוצים לחיות לצדכם, אבל אנחנו לא רוצים לחיות תחת שליטה צבאית, אנחנו לא רוצים את הכיבוש הזה, אנחנו רוצים חירות ועצמאות, בדיוק כמו שיש לכם. הציפייה בעצם שהעם הפלסטיני יהיה מדוכא למשך כל כך הרבה שנים, ובעצם עוד יגיד לנו תודה, היא ציפייה הזויה. אני נגד אלימות, אבל אני יכול להבין, המילה אבל פה היא לא נכונה. אני יכול להבין את בהקשר של נדין שהזכרת, למה היא קוראת לי אויב, כי אני ממש, אני כקצין בגולני ואחרי זה קצין במילואים, קיימתי את השליטה הצבאית עליה ועל על האחים והאחיות שלה. אני יכול להבין למה נדין רואה אותי כמישהו שהוא עושה פעולות רעות. ואני יוצא נגד הרעיון הזה שאנחנו שולטים שליטה צבאית על הפלסטינים. כן? אבל אני עדיין חושב שבטח נסתכל 100 שנה קדימה, אז אנחנו נוכל לחיות פה
ושלום מצד הפלסטינים. הדבר הזה הוא אפשרי. אני גם מסתכל אחורה על מלחמות שהיו לנו, ועובדה שהצלחנו להגיע לשלום. לא רק שהצלחנו להגיע לשלום, עם הכי גרועים שבאויבינו, עם העם הגרמני, שמי ששלט עליו היו הנאצים, הצלחנו להגיע למה שאנחנו מקיימים היום. אז אני חושב שאנחנו יכולים לעשות בהחלט, בסדר, את הדבר הזה עם השכנים שלנו, בוודאי בוודאי עם השכנים הפלסטינים שלנו. הלוואי, אני איתך באופטימיות, אני מקווה באמת ש... דברים כאלה כן יקרו, השאלה מה המחיר, כי המחיר פה משחק גם משהו, כן? אני אישית אומר ש... אבל אנחנו יכולים לדון על זה הרבה, כן? כאילו... אני אגיד בהקשר הזה, במשפט אחד, תראה, דרך המלחמה ניסינו כבר לא מעט שנים. נכון, מסכים איתך. ואנחנו רואים את המחירים שאנחנו משלמים, גם בנפש, גם בהקשר של הביטחון האישי של האזרח, ואני חושב שה-20 שנה האחרונות מוכיחות שדרך המלחמה היא רעה לנו, היא לא טובה לנו, היא לא מביאה לנו ביטחון. מה שיביא לנו ביטחון, מה שיהיה טוב לנו, קודם כל לנו, זה דרך השלום, שלא ניסינו אותה המון המון שנים. אוקיי, קיבלתי. אני רוצה רק שנעלה אולי בקטנה את העניין של שוברים שתיקה ומסר לצעירים. איך אתה מסתכל על הארגון עצמו? כלומר, אתה יודע, בעבר הוא עשה head waves ממש משמעותיים במדינה עצמה, כן? והרבה מאוד אנשים שומעים את הדבר הזה וישר כאילו אומרים, הם אנשים בוגדים במדינה שלנו והכל. אני אישית, אם אני טיפה אכנס לזה, איך אני מסתכל על הארגון עצמו, אני חושב שיש חשיבות בלנסות לנרמל מוסריות כלשהי, ולפקח עליה, כן? שלא כל אחד יעשה מה שהוא רוצה. אני אישית מסתכל על זה, כן? אתה יכול לחלוק עליי, וזה בסדר, או שאני מכניס לך מינים לפה, וזה בסדר, אני לא חושב שזה הדעה האישית שלי, כן? אבל אני רואה את הארגון הזה כארגון שלפעמים כן מנסה להיכנס לדקויות הקטנות האלה כל הזמן, ולנסות יותר מדי להיות בפייבורטיזם כלפי אותם פלסטינאים, זה מעבר לחקר האמת או מעבר למוסריות לדעתי, זה פשוט אובר פדנטיות בשביל ליצור שלום, כן? כאילו אנחנו הבריון, הם הקורבן, זה איך שאני רואה את זה, כן? וזה איך שהם מסתכלים על זה. ארגון שוברים שתיקה, שהייתי הדובר שלו, צריך להגיד לפני כבר 4 שנים, אני לא, ופה חשוב לי להגיד, אני תומך בארגון, אני מסכים לפעולות של הארגון, אבל אני לא חלק מהארגון, אני מדבר בשם עצמי, אבל כן כמה מילים על הארגון. הארגון הוא ארגון שהוקם על ידי לוחמים שלחמו בשטחים, בתחילת שנות מנחל, לא? 2000, נכון, מהנחל, ובעצם הבינו שיש פער בין מה החברים שלהם והמשפחה שלהם יודעים או חושבים שהם עושים לבין מה שהם עושים באמת. בעצם הם החליטו לתווך, דיברתי על זה בתחילת הרעיון, לתווך לחברה הישראלית ולעולם איך בעצם נראית השליטה הצבאית היומיומית על האוכלוסייה הפלסטינית מהעיניים של לוחמים, לוחמות וחיילים וחיילות ששירתו ומשרתים בשטחים. בסדר, מתוך הבנה שהשליטה הצבאית על הפלסטינים והכיבוש הם רעים גם לפלסטינים וגם לישראלים. ובעצם צריך להגיד שהרוב המכריע של הישראלים, כף רגליים מעולם לא דרכה בשטחים. ואני חושב שנכון שאנשים כמוני ועוד רבים אחרים ששירתו בשטחים, יבואו וידברו איך זה נראה מהעיניים שלנו חיי היום יום. מה זה אומר כיבוש? מה זה אומר לשלוט שליטה צבאית? כי אני חושב שיש חוסר הבנה וחוסר ידע על הדבר הזה. ואני חושב שכשאנשים יבינו יותר איך זה נראה, אולי יהיה להם גם יותר מושג ויבינו כמה הדבר הזה הוא רע. הניסיון של שוברים שתיקה או האמירה של שוברים שתיקה היא לא בואו נכבוש בצורה יותר נעימה את הפלסטינים, בואו נעשה את הכיבוש יותר מוסרי, ממש לא. האמירה היא הכיבוש, בסדר, שהוא לא מוסרי, הוא לא נכון. עכשיו, הטענות הן בכלל לא לצהל, ממש לא. אם לי היו טענות לצהל, אני לא הייתי חלק מצהל. האם יש עשבים שוטים באירועים קיצוניים בקצה? בוודאי בכל מקום יש. אבל הבעיה שלי היא לא עם חיילי צה"ל. עם מי הבעיה שלי? עם מי ששולח את צה"ל לשם. שמי שולח את צה"ל לשם? זה הממשלה. מי בוחר את הממשלה? האזרחים. ולכן אני בא לאזרחים, ואני בעצם אומר להם, תקשיבו, תבחרו ממשלה כזו, שתוציא את החיילים שלנו,
לטובתנו, לטובת הפלסטינים, לטובת כולם. שתוציא את החיילים שלנו מהשטחים, כי מה שאנחנו עושים שם הוא לא רק שהוא לא תורם, אלא הוא פוגע בביטחון המדינה, הוא מסכן את החיילים לשווא. ולכן האנשים של שוברים שתיקה הם הפטריוטים ואוהבי המדינה הכי גדולים, ואלה שחיילי צה"ל הכי חשובים להם, והם אוהבים את חיילי צה"ל. יש פה ניסיון הסתה נגד שוברים שתיקה ונגד ארגוני זכויות אדם אחרים לצייר אותנו כזה שונאי המדינה ושונאי חיילי צה"ל. ממש לא, אני חייל צה"ל. אני אוהב את חיילי צה"ל. הטענות שלי הן ממש לא לחיילי צה"ל. הטענות שלי הן לממשלה ששולחת אותי ואת את, את, את שאר החיילים לקיים שליטה לא מוסרית על הפלסטינים ולא נכונה, שקודם כל פוגעת בנו. זה מה ששוברים שתיקה עושים. אוקיי, זה אז הכל. אני אנסה to summarize it up, זה די יהיה קשה, אבל תעזור לי עם זה, כן? בסופו של דבר, יש היגיון בכך שאותם פלסטינאים בעצם, בגלל שהם כבושים, בעצם הם לא מקבלים את מה שהם רוצים, הם באיזושהי התנגדות כלשהי, כן? מנסים להגיב על הדברים האלה שהחיילים עושים, ולפעמים הם לא בסדר, ושוברי שתיקה באיזשהו מקום מנסים לפעמים, כן, או זאת המטרה שלהם כארגון, לנסות למגר את התופעות הלא נכונות מצד החיילים, כמו נגיד סתם סיפרת לדעתי על אותם שוטרי מג"ב שהרביצו לאותו פלסטיני, כן, בלי סיבה, נכון? זה בערך העניין, כן? אבל נכון, אבל צריך רגע להגיד, שוב, אלה המקרים הקיצוניים, בסדר? אלה חריגה מהפקודות, שגם בזה יש התעסקות, בסדר? אבל זה לא הרוב. הרוב המכריע, זה איך נראית השליטה הזאת, כלומר, כמו שהתחלנו את הפודקאסט, בסדר? באימון הזה שעשיתי למשפחה הפלסטינית, זה לא נגד הפקודות, המג"ד אמר לי, לך תעשה את זה. זה משהו שהוא נקרא לזה נורמטיבי. וזה חלק מהדברים שאנחנו כצבא עושים שם בשטחים הכבושים. האם גם יש את המקרים כמו שאתה תיארת, שאני בהחלט כותב על זה בספר, התעללויות ודברים שהם נגד הפקודות? התשובה היא כן, אבל ההתעסקות, ליבת ההתעסקות של שוברים שתיקה היא לא בדבר הזה. הוא גם כן קיים, אבל זה לא בדבר הזה, אלא דווקא באיך נראים, איך נראה, מה זה אומר, מחסומים, כניסה לבתים פלסטינים, מעצר של ילדים, עוצר מתמשך. כלומר, איך נראית השליטה הצבאית לפי פקודות הצבא? ואני אומר עוד פעם, הטענות שלי הם כלפי הן לא הממשלה. לצבא. הן כלפי הממשלה ששולחת את הצבא לשם. לשם הטענות שלי. אני לא מאשים את החייל בקצה. אני החייל בקצה. כי אתה ממלא את אני החייל הפקודה. בקצה, אבל אני גם אומר, אני לוקח אחריות על המעשים שלי. אני יודע להגיד שמה שעשיתי, תראה, אי אפשר לשנות אותו, אבל אני יודע להגיד שאני לוקח עליו אחריות. ועשיתי גם דברים לא טובים. ואני אשים דברים לא טובים, אני חושב שהחובה שלנו, צריך כבני אדם להגיד, אלה הדברים שעשיתי, אבל עכשיו בוא נשנה. בוא ננסה שמה שהיה הוא לא מה שיהיה. וזה מה ששוברים שתיקה מנסים לעשות, זה מה שאני מנסה לעשות. שוב, אני עושה את זה בצורה עצמאית, זה מה שהרבה מאוד ארגוני זכויות אדם מנסים לעשות. מתוך האהבה של המדינה הזאת, ומתוך רצון שלא ימותו פה אנשים לשווא. למרות הרעיון הזה, כן, שיכול להיות שיהיו חילוקי דעות וזה בסדר, ויכול להיות שמי שיצפה, אתה יודע, יהיה בחילוקי דעות וזה בסדר, זה לוקח אותי לקיצור תולדות ההיסטוריה שנובל נוח הררי, והוא אמר משפט כזה כל כך יפה. הוא אמר, ההיסטוריה, אנחנו לא רק לומדים ממנה, זה בסדר, אבל המטרה של ההיסטוריה היא לעזור לנו ליצור עתיד יותר טוב, כי היא מראה לנו את הפוטנציאל של התרחישים שיכולים לקרות, וכתוצאה מכך אולי ליצור תוצאה אחרת בקצה. כעצם העובדה שאנחנו לא חוזרים על אותם דברים, אנחנו לומדים מהם ועושים אחרת, כן? ועל ככה גם בנויות התובנות שלנו, כלומר, אנחנו חוויה אחת, בנויה חוויה שנייה, ת, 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 וככה אנחנו יוצרים אולי מציאות אחרת. ומכאן מגיע בן אדם הזה, או האישה הזאת שהגיעה לסוף השיחה והזין או הזינה, ואומרים, אוקיי, אני רוצה לשאוף לעתיד טוב יותר, כן, ניר? אומנם אולי יש לי את ההסתכלויות שלי, או אני רואה את הסיטואציה טיפה אחרת ממך, אבל בגדול כולנו רוצים שלום. איך לדעתך אני כאזרח צריך לשאוף לשלום ולנסות להגיע אליו? שאלה מצוינת. אני חושב שאנחנו צריכים קודם כל לבחור אנשים שמדברים על שלום
שרוצים שלום, אנחנו מדינה דמוקרטית, אנחנו אלה שבוחרים מי המנהיגים שלנו, והצורה בעצם הבסיסית שלנו להשפיע היא בבחירות, לבחור את האנשים שאומרים בוא נעשה פה שינוי, בוא נלך לדרך השלום, בוא נמצא פתרון, בוא נגיע גם לפשרות שחלקן גם הן פשרות כואבות. ודבר אחד, הדבר השני, אני חושב שיש גם עוד דרגה של מעורבות חברתית, כן, שראינו את זה בשנה האחרונה בהפגנות, ראינו את זה בעצם לקחת חלק בפעילויות של ארגונים פוליטיים, שוב, ימין, שמאל, יש כל מיני דרגות מעורבות שאזרח יכול לבצע. אבל אני חושב שהדבר הבסיסי, ואני חושב שאנחנו נראה את זה בבחירות הקרובות, נראה שינוי משמעותי, ככה אני מאמין, מי האנשים שמובילים אותנו, מה החזון שלהם, מה הרצונות שלהם, ואנחנו כחברה ישראלית נצטרך לבחור האם אנחנו רוצים לבחור את בן גביר וסמוטריץ' וכל מיני אנשים קיצוניים דתיים שיקחו אותנו לדרך רעה של עוד אלימות ועוד שפיכות דמים, או אנחנו רוצים לבחור באנשים מתונים, אוהבי המדינה הזאת, דוגמה יאיר גולן, שיקחו אותנו לדרך של שלום, של ביטחון, של חיים לצד הפלסטינים. וכל אדם יעשה את החשבון נפש עם עצמו, איך הוא רוצה לראות פה את העתיד שלו במדינה. וזה בעצם הדרך הכי בסיסית שלנו להשפיע. ויבוא הבן אדם הפסימי וישאל אוקיי, וזו השאלה ששכחתי דרך אגב ניר, היא קפצה לקראת הסוף. היה את גלעד שליט, והרבה מאוד, הורדת את החיוך, זה היה מצחיק כזה, אבל היה את גלעד שליט, וזה באמת נושא רציני, כן? והוא על ידי ראשי הביטחון באיזשהו מקום, כן, הוחלף על ידי 1027 מחבלים. כחלק מהסתכלות של באמת רצון לעשות שלום, ואיך לעתיד יותר טוב, לא... מה קשור בין עסקת שליט לשלום? לא, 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 אז שנייה, אני אחדד, אני אחדד, כי הטרמינולוגיה שלי שונה משלך וזה בסדר. הכוונה שלי לשלום, הכוונה היא בשאיפה הזאת של להציל חייל שלנו, לשמור על פיס כלשהו עם עצמנו, כן? ולא לתת לנפש שלנו להיפגע, כן? עוד פעם, זה עניין טרמינולוגי, אתה צודק, תודה הייתי צריך לחדד את זה, כן? מהסתכלות כזאת של באמת בוא נלך אחר החיילים שלנו ובוא ננסה ליצור מציאות אחרת. בוא לא ניתן לאותו חייל עוד פעם להרג, בוא נמנע את זה כבר בקצה הזה. אבל הדבר הזה כן גרם עוד פעם לשפיכות דמים כלשהי. מה תגיד לבן אדם הזה ששומע את זה? קודם כל, מי שצריך להגיד, מי ששחרר את גלעד שליט, בסדר, לראש הממשלה, זה בנימין נתניהו. אותו ראש ממשלה שקיים היום. בסדר, אותו אחד שעשה עסקאות עם החמאס. האם אני הייתי בעד לשחרר את גלעד שליט? חד משמעית, כן. אבל צריך גם פה לשים את הדברים, מה שיקרה בקונוטציה המציאותית הנכונה של הדברים. אני חושב שבעסקת שליט, ישראל בעצם עשתה צעד שהוא צעד מתחייב, ובעצם להבטיח שכל חייל שיוצא לקרב, אנחנו נעשה את הכל כדי להחזיר אותו. בסדר? אבל אין קשר בין עסקת שליט לבין שלום, לבין איזשהו הסכם מדיני, ממש, ממש לא. אני מאוד שמח שגלעד שליט חזר. אני מאוד מצטער על העובדה שהאנשים ששוררו, חלקם חזרו לפעול בצורה של טרור ובפעילות אלימות, חד משמעית, אבל צריך להגיד, השחרור של גלעד שליט היה על ידי ממשלה בראשות בנימין נתניהו, יש לו את האחריות לדבר הזה, מה שנקרא לטוב ולרע, וזה בדיוק מה שאני אומר, אנחנו מונהגים על אותה הנהגה כל כך הרבה שנים, אני אומר בואו נבחר הנהגה אחרת, שתיתן לנו אלטרנטיבה, תיתן לנו אופק, תיתן לנו תקווה, וההנהגה הנוכחית שלנו לא עושה את הדבר הזה. אני אומר עוד פעם, אני מזכיר את השם שלו, אני חושב שיאיר גולן הוא אדם שיכול בהחלט לעשות את השינוי הזה, ולקחת את המדינה הזאת למקומות טובים. ושוב, זה לא רק שהוא אוהב ישראל וגיבור ישראל, הוא הוכיח את זה כמובן בשביעי באוקטובר במעשה האירועי שהוא עשה, אבל הוא הוכיח את זה לאורך כל חייו. וכן, הוא ידע גם בנאום יום הזיכרון המאוד מפורסם שלו,
להביע ביקורת על השליטה הצבאית של ישראל בשטחים ועל תהליכים שליליים שקורים בחברה הישראלית, הוא בהחלט ידע לעשות את זה. בוא נקווה לטוב, בוא נקווה לטוב, ניר. אני באמת אומר רק שנקווה לטוב. זאת השאיפה, כלומר, לא משנה מה יקרה, לאחר מכן בוא ננסה למצוא מציאות יותר טובה בשביל הילדים שלנו, בין אם זה בשביל הדור הצעיר, ובין אם זה בשביל המין האנושי, אתה יודע, בשביל פחות כאב, פחות איסורים, ויותר שלום, שנוכל לחיות נכון, נורמלי. אני רוצה גם להגיד, אבל יש את האמירה הזאת, מה שנקרא, שלום מתחיל בתוכנו. ואני מקבל את האמירה הזו, בטח לאור אני אומר את זה, האווירה שקיימת לאחרונה במדינת ישראל נגד כל מי שהוא אומר דעה שאולי קצת שונה. ואני חושב שהוכחת פה בשעתיים האחרונות מה המשמעות של שיח. גם אתה לא חייב להסכים למילה אחת ממה שאמרתי, אבל ניהלנו שיח ודיברנו והתווכחנו, ואני חושב שהדרך הזו היא הדרך שלנו כחברה לצמוח, ואולי אתה השתכנעת ממשהו ואולי אני השתכנעתי ממשהו, וביחד צריך מתוך הבנה שאתה אוהב את המדינה ומתוך הבנה שאני אוהב את המדינה נצליח כחברה בסדר להשתפר. בסדר, גם הזכרת את זה קודם, ולהיות חברה יותר טובה. השיח הזה של שהוא לא שיח של אתה רע, אתה שונא ישראל, אתה בוגד בגלל דעות פוליטיות כאלה ואחרות, הוא שיח שאנחנו צריכים להתעלות מעליו. הוא שיח שנכון שהדור שלך יבין שזה לא השיח הנכון, אלא שיח באמת של הקשבה, הכלה. גם אם לא מסכימים, אתה לא חייב להסכים, אתה לא צריך להסכים לכלום ממה שאמרתי, אבל מי שמאזין לנו או צפה בנו, בסדר, הוא לפחות שמע דעה שאולי דעה קצת שונה, וזה בסדר. השיח הזה של באמת התלהמות והסתה וכללות, הוא שיח שלוקח את כולנו למקום רע, למקום שהוא פשוט פרימיטיבי, לא נכון. מאוד פרימיטיבי. ואני נכון. חייב להגיד קודם כל, ניר אבישי כהן, קודם כל באמת היה לי הכבוד, באמת אני חייב להגיד, ובאמת היית איש שיחה מצוין, אני חושב שבאמת אתה נתת מסר מצוין, שהלוואי שיהיו עוד שיחות כאלה, עוד שיחות כאלה, באמת. אני חייב להגיד, את הספר שלך, איך נהייתי כזה, אפשרי למצוא, גם סיפור ראיתי ישראלי, אפשר למצוא בגוגל, או לרשום את ניר אבישי כהן ספר, או איך נהייתי כזה סיפור ישראלי, יש בעצם אתר, אני אשמח לשלוח גם את הלינק שתוכל לשים אותו, ובעצם מי שירצה לקרוא את הספר, הוא ספר, אני יכול להגיד שהוא קרי, הוא בכוונה נכתב בשפה שהיא מאוד ככה קלה לקריאה, הוא לא עווה, אולי אפשר ללמוד אולי משהו אחד, מישהו, או אני חושב לסיים שלמדתי מהקריאה. דווקא, אני באמת שמעתי את הספר, באמת היה לי, זה טיפה נתן לי יותר פרספקטיבה, ואני חייב להגיד גם, אפשר למצוא אותך ברשתות החברתיות, יהיו למטה, טוויטר וכל מיני כאלה, פייסבוק, אינסטגרם, כל דברים האלו יהיו למטה. בכל מקרה, אני הייתי משה פבריקנט, וזה היה ניר אבישי כהן, ואנחנו היינו פה להתראות.